אהלן, תודה על ההזמנה. אני לא לגמרי יודע מה אני עומד להגיד. בדרך כלל אני יודע להכין הרצאות ולדבר על נושאים יש התחלה, אמצע בסוף, אבל כאן זה קצת קשה, בגלל שאנחנו בתוך אירוע. אז אני אנסה להרהר איתכם ביחד על למה אנחנו נמצאים בתוך מה שאנחנו נמצאים. ולמקם את זה לציר היסטורי, אבל מכיוון שזה שיחה בינינו, לא שיחה עם אנשים שבירור המציאות חשוב להם רק בשביל לקבל ציון בעבודה סמינריונית או בשביל להגיש דוקטורט, אלא יש לנו חשיבות ערכית מבחינתנו, כי כולכם או כולכם עוסקים בחינוך נכון? כן. כולכם, אז יש לכם גם את הדבר הזה שנקרא ציונות או שמאל ציוני, מושג שהוא קטגוריה שיש לזה משמעות, אז אני אנסה לערבב את הכל ביחד, ואני מציע שזאת במסגרת האפשר תהיה שיחה, אוקיי? ולא רק שאני אדבר וננווט בין הדברים. אני צריך להגיד אבל עוד איזה משהו לפני על עצמי, יש את הדברים האלה שלפעמים זה, מאיפה אתה מגיע, או לא צריך את כל זה. תגיד. הילדים שלי כרגע בזום, הם בבתים שלהם בזום, אני גר בכפר סבא, יש לי 2 ילדים, אני ב4 או 5 שנים האחרונות בכיוון שכזה, אני חוקר במכון עקבות שנמצא פה ליד, מכון לחקר הסכסוך הישראלי-פלסטיני, זה מכון שעוסק, כמו שאתם יכולים להבין, בחקר הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אבל מהפרספקטיבה, מהדגשים של זכויות אדם, נקודת המפגש בין זכויות אדם, סכסוך ותיעוד בארכיונים, ובאמת אני עוסק בנושאים הללו לא מעט בשנים האחרונות, אבל יש לי עוד כל מיני כאלה נושאים שאני מפלרטט איתם, כמו נשק גרעיני, והבחור המגניב הזה עם הזקן, שקראתם כולכם את הספר המעולה שכתבנו עליו לפני כמה שנים. והאמת, בלי צחוק, הרצל זה מקום טוב להתחיל, אוקיי? זה מקום טוב להתחיל לא רק כי זה תחילת הדרך, אלא מכיוון שאם ניקח את הרצל בתור דוגמה, ולחלוטין לא תכננתי להתחיל עם הרצל, אבל אתם העליתם את הספר, אז הפוליטיקה של הרצל, הרעיון של הרצל, שכפי שאתם יודעים, התחברה לאינטרסים במזרח התיכון ובין המעצמות, הייתה תחיית קדמת אסיה, תחיית קדמת מזרח אסיה. הרעיון שלו היה, וכפי שהוא ביטא אותו במספר טקסטים, כל הפוליטיקה של הקונגרס והפוליטיקה של הקבוצה שהוא הוביל הייתה, אוקיי, שהעם, זה כמעט היה המשפט, העם היהודי חוזר למזרח בשביל להחיות אותו מחדש, משתמש במילה, משתלב ביחד או באינטגרציה ביחד עם העמים באזור. שעוד היה להם מופעים לאומיים כאלו ואחרים, זה כמובן לפני החלוקה הברברית שנעשתה בסוף מלחמת העולם הראשונה עם סייקס-פיקו וכל מיני זה, אולי נגיד על זה כמה דברים. אבל הרצל היה הדובר המרכזי של זרם שבא לבנות כאן מדינה, נקרא לזה, להחזיר את היהודים לכאן בשיתוף עם העמים באזור. ומכיוון שכולכם קראתם את הפרק החמישי, אני חושב, בספר, שמסביר על מדיניות החוץ של הרצל, אז אתם ראיתם שלהרצל היה באמת אויבים גם מבית, כלומר בתוך התנועה הציונית, והיה לו שותפים או יריבים גם בתוך המעצמות. אוקיי? כי היו בתוך המעצמות, אתה רוצה שאני אחזיק אותו קצת? מאוד. יש לי סט שריקות מיוחד לגיל הזה. אז ולהרצל היה שותפים באמת בתוך, שותפים שהיה להם אינטרס דומה לאינטרס שלא היה, בתוך המעצמות. בתוך צרפת, גרמניה, כמובן בריטניה, המעצמה הגדולה ביותר. והפרויקט של הרצל ושל האנשים שבאו אחריו
אוקיי? שאני אומר, הם היו בסך הכל קבוצה בתוך ההנהגה הציונית, היה פרויקט של מודרניזציה, אוקיי? של המזרח התיכון. אם אתם רוצים לקחת את מה שהיום אנחנו קוראים לו, אז לא קראו לזה ככה, מדינות עולם שלישי, כלכלות עולם שלישי, שזה הרוב המוחלט של המזרח התיכון, לקחת אותם וליצור בינם לבין העולם הראשון, לבין המעצמות, לבין המערב, ליצור קשר חדש, קשר שהוא לא יהיה קשר שאפיין את אותם שנים, קשר קולוניאלי, שבהם בעצם המדינות המזרח התיכון הן ספקיות של חומרי גלם בכוח עבודה זול, אלא קשר שיביא למודרניזציה של המרחב שלי, הישראלי-ערבי, נשתמש במושגים טיפה יותר מודרניים. ובעצם כל המאה השנים האחרונות, או 120 שנה האחרונות, עומדות בעצם, השאלה היא שאלת הקשר בין הארצות המתועשות, או המפותחות אם אתם רוצים, לבין המדינות או האזורים הלא מפותחים ולא מתועשים. ובמובן הזה הדילמות או הסוגיות שהטרידו את הרצל, הן עדיין עומדות לפתחנו. עדיין השאלה היא איך המזרח התיכון ייראה, איך ישראל, כמדינתו של העם היהודי, בלה בלה בלה, איך היא תשתלב בתוך המרחב. השאלה היא אותה שאלה, אך התנאים הפוליטיים והכלכליים הלכו והשתנו. אבל מכיוון שאתם קצת מכירים היסטוריה של הציונות, אז אתם גם יודעים שהיו הצעות שונות לאורך הדרך, נכון? ההצעה המפורסמת ביותר, שעד חזרה להיות פופולרית לאחרונה, אוקיי? היא הצעת קיר הברזל, נכון? 1923, בחור שגם חזר לצערנו להיות פופולרי קצת בשנים האחרונות. אז ז'אבו הציע הצעה של קיר ברזל, נכון? כלומר, בינינו, בין נקרא לזה ישראל, אוקיי? מדינת היהודים, מדינת ישראל, whatever, לבין המרחב. נקרא לזה, מה אתה מתכוון? כי זה לפני זה לא קראו לזה מדינת ישראל, נכון? אז זה פלסטינה, לא משנה. אז אני אומר, השם הכללי של זה, נקרא לזה ישראל כרגע, על אף שז'אבו לא מדבר על ישראל, נכון? כי זה ז'בוטינסקי. ז'אבו. אז ז'אבו, או ז'בוטינסקי, הציע הצעה אחרת מהרצל. אני אומר את זה שוב, זה קצת בקווים גסים, אבל הם עדיין מדויקים. הוא אומר, אין אפשרות לאינטגרציה של ישראל עם המרחב, אלא בינינו לבין הערבים, על הווריאציות השונות של ערבים ועדות וקהילות מוסלמיות, שיש כאן, צריך לעשות דבר אחר, ולהקים קיר ברזל. המושג הזה של קיר ברזל, שז'בוטינסקי ניסח אותו בראשית שנות ה-20, הוא הלך וקיבל פיתוחים שונים. אחרי זה קראו לזה, בשלב מסוים, שכבר קמה מדינת ישראל, אמרו, אי אפשר בעצם, ישראל לא יכולה להשתלב בתוך האזור, אז היא צריכה לבנות, קראו לזה, קשרים מעל המזרח התיכון, כלומר, קשרים לכיוון אירופה, אוקיי? מי שהיה הדובר המובהק של ההשקפה הזאת היה דוד בן גוריון. אז התפיסות השונות הללו, אוקיי? של הפרויקט הזה, הפרויקט הציוני הזה, הפרויקט הישראלי הזה, איך הוא משתלב במרחב, אוקיי? הולידו אינטרסים שונים ואוריינטציות שונות על כוחות שונים מן הסתם בתוך העולם המערבי, אפרופו צ'מברלין או הרצל והקיסר וכדומה, אבל גם, אפשר לדבר על זה גם בשנות ה-40 או בשנות ה-80 או גם היום. כלומר, עם מי המנהיגים שלנו עומדים בקשר והמחלוקות שיש להם, וגם הם בהכרח הולידו גם אוריינטציות שונות או מדיניויות שונות כלפי העולם הערבי. אתה כאילו מדבר, כאילו אתה אומר, יש צד אחד של שילוב עם המרחב של המזרח התיכון, נכון. צד שני של הקשרים, כל פעם זזים, כאילו כל... קשרים או קיר ברזל או כדומה, יש כאן תפיסה, האם ישראל, המדינה הזאת, עוד לפני שהיא הייתה מדינה, היא רק הייתה אידאה אצל איזה בן אדם בווינה, או היום.
מי מייצג את השילוב, נגיד, ברעיונות? הרצל הוא הסבא רבא של הדבר הזה. אבל אנחנו לא רוצים לדבר על הרצל, למרות שאני מאוד, יש לי חיבה לאיש, אבל אנחנו רוצים להתקדם. אני רק רוצה להגיד ששאלת המודרניזציה של העולם השלישי, של המרחב הזה, המורכב הזה שאנחנו חיים בו, היא 120 שנה, גרוסו מודו, יש קפיטליזם, יש מהפכה תעשייתית, תכף גם נדבר על הדבר הזה שנקרא נפט וגז שהוא רלוונטי, אבל זה עומד במרכז סדר היום של העולם. שאלה של הקולוניאליזם, השאלה של האימפריאליזם, אוקיי? שכל אלה הם מילים, אבל הדברים האלה נחתכו, ועודם נחתכים לשאלות קונקרטיות, פרקטיות. אז אני אומר, הכותרת שאנחנו מדברים זה שיש ויכוח על האינטגרציה הזאת. בישראל יש לה תפקיד מרכזי. האם הולכים לשילוב ופיתוח ומודרניזציה, או שהולכים למדיניות של קיפאון. עד כמה הדברים הללו היו במחלוקת, אפשר ללמוד לא רק מקריאת הספר הרצל, אוקיי? אלא מעיון בספרות שהתפרסמה על, למשל במקומות, על העילית השלטת, על מקבלי ההחלטות בבריטניה בסוף המאה ה-19 ובטח המחצית הראשונה של המאה ה-20. אנשים שחשבו שבעצם כל הפרויקט הזה, וזה לחלוטין עד 48 היה הפרויקט ההגמוני של הציונות, של פיתוח המרחב, אוקיי? והשתלבות באזור. זו הייתה המדיניות של הרצל, אחרי זה של הממשיך המובהק ביותר שלו, חיים ויצמן ואחרים, ואני אזכיר כל הזמן שהם היו במחלוקת עם אנשים אחרים בתוך הציונות, אוקיי? אז בתוך בריטניה, למשל, היו אנשים שחשבו שהפרויקט הזה הוא פרויקט, אוקיי? לא נכון, שהוא פוגע באינטרסים של קבוצות מסוימות בתוך המערב. ולצורך זה פיתחו פילוסופיה, שהיא עד היום קיימת, ועד היום, ואולי אפילו בחודש האחרון חוזרים ושומעים אותה לצערנו בצורה יותר ויותר חזקה. שהאסלאם, אוקיי, או הערביות, יש בהם משהו, זה משהו ב-DNA שלהם, שהוא נגד פרלמנטריזם, נגד דמוקרטיה, נגד ליברליזם, נגד זכויות אדם וכדומה. דמות מאוד חזקה במשרד החוץ הבריטי, במחצית הראשונה של המאה ה-20, הסבירה שהציונות, מה היא רוצה? היא רוצה לבנות כאן מפעלים ואוניברסיטאות לערבים. אבל הערבים לא מעניין אותם אוניברסיטאות ומפעלים. מעניין אותם לשבת עם חמור וג'לביה, אוקיי? ולעשן נרגילה. אז אנחנו אולי מסתכלים על זה בתור אמירות כאלה אוריינטליסטיות, אוקיי? של איזו שמרנות בריטית וזה, אבל זה היה קו מדיני שהסביר שכל הדבר, כל הרעיונות האלה של המערב, שאני בקיצור קורא להם מודרניזציה, מתוך הנחה שאתם מבינים מה התוכן של מודרניזציה, אוקיי? שאנחנו חיים במדינת עולם ראשונה, פחות או יותר אחת היחידות במרחב שלנו, אוקיי? היו גורמים בעולם שהם היו זרים לעניין הזה. אז הלבישו את הקריאת מציאות הזאת של האסלאם שווה פונדמנטליזם, או האסלאם שווה טרור, הלבישו את זה, זה דבר שכבר קורה הרבה מאוד שנים, נתנו לזה ליבוש מדעי, פסאודו-מדעי, אנתרופולוגי, אוקיי? ויש ים של ספרות שיכול להסביר למה, הרבה פעמים לישראלים מאוד נוח לקרוא את זה, למה בעצם, על אף שהאזור הזה מחזיק גרוסו מודו 35% מעתודות האנרגיה, גז ונפט העולמיות, למה כל המערכת הזאת, כל האנרגיה הזאת, כל המשאבי טבע האלה, לא מתועלים לטובת האומות, המדינות שמחזיקות בדברים הללו. כלומר, למה לאחר קצת יותר מ100 שנה, שבהם נפט הוא הביג ביזנס של העולם, והקטר של התיעוש ושל המודרניזציה, למה החברות שמחזיקות את זה, רובן המוחלט, העמים הללו חיים במצב
לא הכי גרוע על פני כדור הארץ, מכיוון שאפריקה עדיין המצב שם יותר גרוע, אבל בהחלט הוא מצב לא טוב. אז ההסבר שניתן הוא הסבר שיש משהו בתוך ה-DNA של האסלאם. זאת תפיסה גזענית, אוקיי, שמתעלמת מההיסטוריה, אך היא נוחה מאוד, בטח בחודש כזה, נוח מאוד לאמץ אותה. ולא להבין או להתעלם מההיסטוריה המאוד קונקרטית של הטרור, גם במזרח התיכון, שנגיע אליו בהמשך. בדרך כלל, מי שמכם למד היסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטה, אז יש קורס לפעמים שעושים, אני לא יודע אם עדיין עושים אותו, אבל על נפט במזרח התיכון. אוקיי? כולנו יודעים שיש נפט במזרח התיכון, וגם כולנו יודעים להגיד, עם חצי חיוך כזה על הפנים, שברור לנו למשל ניקח נגיד דוגמה שאתם עוד זוכרים אותה, שצ'ייני ורמספלד, אתם זוכרים מי הם היו האנשים הללו? וכמה אתם? מי כאן הכי מבוגר? אתם האגף המבוגר נראה לי. שמעתם פעם על מדינה שנקראת עיראק? מה? בינה זה דבר טוב, אז הזקנה מגיעה עם בינה. שיש להם משקים לשכונה אמרית בעיראק. אני תמיד, אז זהו, אני הנחתי שאתם יותר מבוגרים. אז למשל, אנחנו לא חושבים, או אתם לא חושבים, בלי שאתם מכירים שמות וזוכרים את כל התאריכים, נגיד שארצות הברית יצאה לפני 20 שנה, אוקיי, למלחמה בעיראק ובאפגניסטן, או בואו נדבר רגע על עיראק, בשביל להפיץ הדמוקרטיה במזרח התיכון. אלא אנחנו יודעים, כי קראנו קצת ושמענו שזה בטח קשור, אוקיי, לאינטרסים של ארצות הברית בתוך המרחב הזה, נכון? וגם אנחנו יודעים שארצות הברית יצאה לפני כמה שנים, התקבלה החלטה בתקופת אובמה, קצת להתרחק מהאזור הזה ולהתנתק, וכולנו יודעים, בלי שאנחנו יודעים מה זה גז נוזלי ונפט, אנחנו לא יודעים כמה עולה חבית נפט בכלל, ואתם לא מכירים את כל ההיסטוריה של הצינורות, נפט וגז באזור. אבל שיש קשר, אוקיי, בין המזרח התיכון והצינורות גז ונפט שפותחים אותו, לבין שאלות גדולות של כלכלה פוליטית עולמית. אוקיי? ובאמת, אם הייתם לומדים את ההיסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטה, אז הייתם לומדים שבעצם למעצמות הגדולות, ארצות הברית וגרמניה וסין וכו', יש אינטרסים במזרח התיכון, כי בעצם כל האפשרות של המדינות הללו להחזיק את הדבר אוקיי, להחזיק את התעשייה שלהם, להחזיק את הכלכלה שלהם, תלויה בכך שיהיה להם אנרגיה, ושיהיה להם גם אנרגיה זולה. ומכיוון שבמזרח התיכון נמצא, כמו שאמרנו, טיפה יותר מ-30% מהנפט וגז בעולם, אוקיי? וגם מהעתודות, כלומר, גם העתודות אנרגיה שיודעים עליהן, אז מאז תחילת המאה ה-20, המזרח התיכון עומד בגלל השאלה הזאת במרכז תשומת הלב של המדינות המערביות, של הכלכלות המערביות. יש אבל איזה קוצר ראות מסוים בהשקפה הזאת. על אף הפיתוי לנסות לנתח את הפוליטיקה העולמית ואת היחסים הבינלאומיים דרך מחירה של חבית נפט, ויש אנשים שעושים את זה. לפני כמה זמן מחירה של חבית נפט עבר את $100, עכשיו זה קצת ירד, זה מחיר מאוד מאוד גבוה. אתם יודעים, אני אגיד את זה למרות שזה ברור, מחירה של חבית נפט קובע כמה יעלה לעשות את המפגש הזה, כמה יעלה הדלק במכונית, נכון, כמה יעלה מחיר של אייפון וכמה יעלה כיכר לחם. אוקיי? כלומר, כל הדבר הזה שאנחנו מדברים על מהפכה תעשייתית או פרויקט המודרניזציה שנפרט ממטוסים ולוויינים בחלל ועד עלותה של שליחת הודעת וואטסאפ, מתרכזת במובן מסוים בעלות יחידת נפט, שיש אנרגיה, לא רק נפט, שיש צורות שונות איך למדוד את זה. אז אני אומר, יש פיתוי רב לנתח ויש כאלה שעושים את זה, לנתח את הדינמיקה האזורית במאה השנה האחרונות,
בעיקר מאז מלחמת העולם הראשונה, דרך הסוגיה הזאת. ובאמת יש יתרון גם להשקפה הזאת, מכיוון שוב פעם, בשיעור השני שהייתם לומדים על נפט במזרח התיכון, הייתם לומדים שבעצם המאבקים שהתקיימו כאן על שליטה במאגרי הנפט, בעתודות הנפט ובצורות שבהם יסדרו את הצינורות ואת הספינות, המכולות הגדולות, פחות או יותר קבעו את הסדר העולמי למשהו כמו 80-90 שנה קדימה. ולא נציין עכשיו, כי זה לא חשוב כרגע, השמות של החברות האמריקאיות, אולי חלקכם שמעתם, וגם לא נציין עכשיו את השמות של אנשים בתוך המערכת הפוליטית האמריקאית, שיושבים בתוך החברות הללו, אבל ברור לכם, אוקיי, שאי אפשר להתעלם, אני מקווה שברור לכם, שאי אפשר להתעלם מהאירועים, כלומר, נגיד את זה ככה, שאם רוצים להבין את האירועים האחרונים, את השביעי באוקטובר, אוקיי? צריך לקחת כמה צעדים אחורה, או צריך לטפס למעלה, אוקיי? ולנסות למקם את השביעי באוקטובר ואת מארג האינטרסים שהוביל לשם במסגרת המאבקים הגדולים יותר ומפגשים בין אינטרסים שונים במזרח התיכון. עכשיו אמרתי שיש פיתוי, אך יש לזה גם קוצר ראות מסוים בלהסתכל רק על הנפט בתור העניין. לאחר 73, מלחמת יום הכיפורים, חל משבר כלכלי מאוד גדול, אולי שמעתם עליו, שגרם לעלייה אדירה, העלייה הגדולה ביותר בהיסטוריה של מחירי הנפט. הדבר הזה היה לו השפעה עצומה על הכלכלה העולמית, וגם הביאה את המלחמה הקרה בכלל. באיזה שנה? ב-73-74. לא, מי שאל? 73-74. הביאה לשינויים משמעותיים מאוד בתוך המרחב המזרח תיכוני והעולמי בכלל. בשונה מההשקפה שמנסה לנתח את הדינמיקה האזורית רק סביב רצון המדינות או המעצמות או החברות להבטיח את שליטתן במאגרי אנרגיה, אז נפט ב-20 שנה האחרונות, 15 שנה האחרונות, גם גז, כדי להבטיח לעצמם רווחים כאלה ואחרים. אחרי שנת 74, 73, עם הקפיצה האסטרונומית במשבר האנרגיה העולמי, היה ברור שני דברים נוספים. אחד, שכל הכסף העצום הזה, כי האנרגיה עלתה במחירים אדירים, והמדינות שהחזיקו בהם והחברות שהיו הזכייניות הפכו למאוד מאוד עשירות, הרבה יותר ממה שהם היו עד שנות ה-70. שהסכום כסף הזה לא מושקע בפיתוח של המרחב, אוקיי? זה דבר אחד, שעליו עוד מעט נגיד משהו, כי הוא קשור מאוד לסכסוך הישראלי-פלסטיני ולטרור באזור. והדבר השני, של העלייה הזאת יש השפעה מאוד על היציבות של הכלכלות במערב. אוקיי? היציבות הזאת לא קשורה רק לכך שצריכים לשלם יותר כסף, אוקיי? עבור כל יחידת אנרגיה, נקרא לזה עבור כל חבית נפט, אלא לכך שהסכומי כסף האדירים, שממש בתוך ימים אחדים קפצו של מחירי האנרגיה, יצרו בלון ספקולטיבי אדיר בתוך הבורסות העולמיות, אוקיי? שבמובן מסוים השפיעו על הכלכלה העולמית עד המשבר של שנת 2008. כלומר, הנחשולי כסף האדירים עברו דרך שליטים מקומיים, לא משנה אם זה שכים, אם זה מונרכיות, אם זה נשיאים, אם זה ראשי הממשלה, בכל מדינה היה לזה את הצורה המוסדית שלה. הם זרמו למערכת הפיננסית העולמית וגרמו לדסטביליזציה של המערכת הכלכלית העולמית בכלל. לאי יציבות של המערכת הכלכלית העולמית בכלל. אם המחירים של הנפט עלו כל כך, למה
למה בעצם אמרת שהכסף מזה לא נכנס, לא הושקע במרחב? נכון. למה? אז תזכור את זה תכף, כי תכף אני... והתברר שאותם דברים שהרצל ראה 70 שנה קודם לכן, אוקיי? שיש גורמים בעולם השלישי ובעולם הראשון, כלומר במערב, שאין להם עניין בפיתוח של האזור, נכונים גם הפעם. כלומר, היה אינטרס בתוך המערב, אוקיי? ואנחנו כרגע לא מציינים שמות, כי זה לא חשוב לנו, כי אנחנו עדיין ממש במקרו. היו אינטרסים בתוך המערב, שהיה להם עניין גם באנרגיה יקרה, וגם שהכסף הזה לא ילך לטובת פיתוח ומודרניזציה של המרחב המזרח תיכוני. באמת זו תופעה שאנחנו רואים אותה לאורך 100 שנה האחרונות כל הזמן. כלומר, בשונה בצורה מסוימת מהדימוי הרווח שהיה, שבסוף מלחמת העולם השנייה ב-1945, אוקיי, העולם השתנה, האימפריות הקולוניאליות התפרקו, בעצם כל הסדר העולמי הישן קרס עד היסוד, ועכשיו יש סדר חדש של מוסדות בינלאומיים, קרן המטבע, הבנק העולמי, האו"ם וכו' וכו' וכו', ובעצם יש איזו תנועה קדימה של כל העולם השלישי. התברר שאותם אינטרסים שפעלו לאורך המחצית הראשונה של המאה ה-20 וסוף המאה ה-19, עדיין קיימים, רק פועלים בצורה שונה. זה ברור, כאילו מה שזה, אתם... זה מוביל אותנו לתופעה החדשה, והיא באמת חדשה, שמאפיינת את המחצית השנייה של המאה ה-20 ותחילת המאה ה-21. וזה הפוליטיקה של הפשע שנכנה אותה טרור. הפוליטיקה הזאת הייתה גם בתחילת המאה ה-20. בהתחלה קראו לה פשיזם, אוקיי? אחרי זה קראו לה נאציזם, אוקיי? הפשיזם והנאציזם כתופעות של פוליטיקת פשע, אוקיי? הופסו, כמו שאתם יודעים, אתם מכירים את ההיסטוריה של התקופה. הם הופסו ב-45. אבל אמרתי לכם שהאינטרסים עדיין נשארו, אוקיי? האינטרסים שעמדו מאחורי הפוליטיקה הזאת לא פסו מהן העולם עם הבסת הפשיזם והנאציזם ב-45. בעצם משנות ה-60 ואילך, הכלי המרכזי של פוליטיקת הפשע הזאת הובש את הצורה של הטרור. במזרח התיכון הטרור הזה לבש, אני חושב, את הצורה היותר מעניינת, אוקיי? למרות שהיו לו כמה מופעים בכמה מקומות בעולם, מקומות שאתם מכירים אותם, כמו הטרור שצמח בדרום אמריקה, באזור של קוסובו, בוסניה, אלבניה, והטרור שצמח בתוך המזרח התיכון. היה יתרון בפוליטיקת הפשע בצורתה של הטרור, מכיוון שזה אפשר לעשות שני דברים. זה אפשר לצבוע את חלק מהטרור כתנועות שחרור לאומיות, אוקיי? דבר שקסם, ולפי מה שאנחנו רואים בחודש האחרון, עדיין קוסם לחלקים בשמאל המטורלל בעולם, אוקיי? זה אפשר מצד אחד לעשות את זה, וזה אפשר לעשות מהלך הפוך אך זהה מבחינת הפוליטיקה שלו, ולהסביר שיש קשר, אפרופו מה שאמרתי מקודם, לינק בלתי ניתן להפרדה בין אסלאם לבין טרור. אוקיי? כאילו זה דבר שהוא חלק מהרוח או מה-DNA של האסלאם.
אך שתי ההשקפות הללו, זאת שרואה את זה כחלק מה-DNA וזה שרואה את זה כתנועת שחרור, כביכול שני הפכים, בסופו של דבר רואות את ה... איזה צורה זה תנועת שחרור? אני לא צריכה להבין. זוהי פלסטיין. אתם לא מכירים לא בקיאים בהיסטוריה של הטרור באזור שלנו, אבל אם תיקחו למשל את אש"ף בתחילת דרכו, אוקיי? היום יש את ספרות רבה, מעניינת, אתם גם יכולים לקרוא את זה. במשך 30 השנה הראשונות של אש"ף היה ארגון טרור, אחד הארגוני טרור הגדולים ביותר בעולם, אוקיי? פוצץ מטוסים, גנב מטוסים, עשה כל מיני כאלה דברים, היה מחובר. אגב, הטרור בכלל, בכל המקומות בעולם יש בינינו קשר בין קבוצות וארגונים, לפעמים אתם יודעים, זה עוטה על עצמו מחצלות יותר אדומות, כמו ביידרמיינהוף, או הבריגדות האדומות, הבריגדות היפניות, לא, היה יותר מרקסיסטים, פחות מרקסיסטים, יותר ימנים, פחות ימנים, אבל לא משנה, כל הדבר הזה עובד פחות או יותר, עבד באותה צורה, לא צריך להיכנס לזה כרגע, אבל הוא חיבר בין אלמנטים קרימינליים, אוקיי? הוא חיבר בין אלמנטים קרימינליים שהיה להם אותו עניין, על אף שבכל מקום זה צבר צורה קצת שונה. כלומר, אומני הטרור, גם במזרח התיכון, אבל גם במקומות אחרים בעולם, עטו על עצמם תורות שונות, אמונות שונות, אוקיי? אידיאולוגיות שונות, כל זה שימש כמסך עשן שנועד להסתיר את הדבר הבא. שהטרור הזה הוא אויב של החברות שבשמן הוא מדבר. אוקיי? אני חושב שזה אחת הדוגמאות הטובות והחשובות לענייננו, זה הטרור שמתנהל במרחב שלנו, אבל זה גם נכון לטרור שהתנהל על ידי יהודים בתקופת היישוב, אוקיי? על ידי העצב, גם הם התיימרו לדבר בשם העם שלהם, אוקיי? בשם העמות שלהם, אך המיתו נזק ושואה קודם כל על הקהילה שלהם, לא רק על הקהילה או העדה שנגדה הם נלחמו. כלומר, זה לא משנה, הטרור הזה שעטה על עצמו מחצלות דתיות, או לאומיות, או מרקסיסטיות, או פשיסטיות, או דברים כאלה, הכל מורכב מאותו תבשיל, ולכן זה לא משנה לנו האם מדובר בבין לאדן, אוקיי? של אל-קאידה, או באייסס, או בערפאת של שנות ה-70, או אני יודע, בצבא השחרור האלבני, או whatever you want, אוקיי? החברות הללו הם פרזיטים, או יותר נכון הם טפילים, על החברות שבשמן הם מדברים. הדבר הזה בא לידי ביטוי בכך שאת עיקר האלימות הם לא מפנים כלפי חוץ, אלא הם מפנים כלפי החברות שבשמן הם מדברות. תודה. רואי, מסתכל. השאלה המכרעת שאנחנו צריכים טיפה לנסות ולהתקדם בשביל לענות עליה, זה השאלה... לפני שנתקדם, רק שאלת הבהרה, השתמשת בביטוי פוליטיקת פשע. כן. מה זה אומר, למה אתה משתמש בזה? מה המשמעות של לקרוא לארגון הטרור פוליטיקת פשע? כאילו פשע זה משהו שאני מתקשר בראש שלי לדברים שקורים בתוך מדינה, ביחס לחוקים של מדינה מסוימת. ברכט, המחזאי, אתם אומנים, אז אתם אוהבים את ברכט. ברכט כתב מחזה נפלא, הוא גם תורגם לעברית. מה השם שלו בעברית? אני חושב על עלייתו ונפילתו של ארתורו... לא, זה משהו אחר. אבל זה גם אחר. אתם רוצים להגיד עוד שמות כדי לה? עלייתו ונפילתו של ארתורו, ששם הוא מסביר,
בעצם עושה הקבלה ומסביר שהיטלר הוא בעצם אל קפונה. ושם הוא אומר, אל קפונה הצליח לכבוש, לשלוט, במקרה הטוב, ב2-3 ערים, אוקיי? בארצות הברית. אבל היטלר הצליח להשתלט על מדינה. כשאני אומר פוליטיקת פשע, הכוונה פוליטיקה של גנגסטרים, שאין שום מחויבות לחברה, אוקיי? אל קפונה הוא קרימינל, אין לו שום עניין בחברה. העניין שלו היה למכור משקאות ולעשות מזה כסף, ומדי פעם צריך לחסל אנשים שמפריעים לאורך הדרך, או שהם מפריעים ברובע שלך למכור ליקר. זה דבר שהוא מאפיין מובהק שלה. סליחה, זו אותה מניע ואותה מטרה בעיניך? ההשוואה הזאת כאילו היא... כן. כי כאילו האידאה הנאצית היא לא כמו האידאה של אל קפונה. אני לא חושב שלנאציזם, אני לא חושב שלהיטלר הייתה שום אידאה, אבל זה עניין מעולה שאתה מעלה. כאילו אתה אומר... אבל רגע, בואו... פרקטיקה של... אני אומר שלפוליטיקת הפשע, תיארתי כמה מופעים, הפשיזם בהתחלה, הנאציזם והטרור, אוקיי? שאני אומר פוליטיקה שזה פוליטיקה שאין לה עניין בפרוגרס. אני לא יודע איך להגיד פרוגרס בעברית, כי זה לא פיתוח בדיוק. בקדמה, כן, בקדמה. אין לה עניין בקדמה של החברה, אוקיי? שבשמה הייתי... אני רגע אעסוק לעצמי רגע ביחסי ציבור, אוקיי? בשביל מה שאמרת. לפני 3 חודשים הוצאתי ספר שנקרא דמגוג, שהוא גם ספר טוב, אוקיי? לא כמו הרצל. הוא נקרא דמגוג, יש לו כותרת משנה שלו, זה על המכניזם של הפעלת השררה, אוקיי? על המכניזם של הפעלת השררה. ושם אני מנסה להראות, אני מקווה בהצלחה, למה לבן אדם כמו היטלר, או למה לנציגים של הטרור, אוקיי? אין אידאה, אוקיי? שכל הדיבור הזה של הרייך העליון, ואנחנו 1000 השנה, זה דברים שמכרו להמונים, אוקיי? זה, במילים שלי זה אידיאולוגיה, כלומר זה היה יחסי ציבור, כי היה צריך לגייס את ההמון, אוקיי? אתה מגייס את ההמון באמצעות מלל, כמו שהאסלאם של חמאס מגייס את ההמונים, אוקיי? אני לא מדבר על משל כרגע עודף, אני מדבר על האנשים בשטח, בני ה-16, 17, 18, שעשו מה שהם עשו, אוקיי? אותם מגייסים בדרכים אחרות, להם כן צריך לזרוע בראש כל מיני תכנים אידיאולוגיים. נדבר על האנשים למעלה, להיטלר לחלוטין לא היה אידאה. יש לי פיתוי לדבר על זה, אז אני לא רוצה לדבר על זה, אז אני אגיד רק דבר אחד. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל כשהיה ברור שהכל אבוד, הרי היטלר הוציא את הפקודה שצריך לשרוף את גרמניה. אוקיי? היה צריך לשרוף את הכל. והוא אמר את המשפט הבא, שהעם הגרמני יחזב, אוקיי? ברור שהסלאבים והרוסים וזה, הם יותר חזקים מאיתנו, אז צריך לגמור את העסק. על הגרמנים. הוא העמיד שואה, הוא החליט להעמיד שואה על הגרמנים. זה פוליטיקה של פשע, זה פוליטיקה של גנגסטר. הגנגסטרים גם נוטים להתאבד בסוף, אוקיי? יש להם דרך תיאטרלית לסיים את זה. אבל אז אתה יכול לקרוא את זה אצל הדמגוג, או אם אתה רוצה לקרוא טקסט יותר טוב, אז אתה יכול לקרוא את ברכט. שעל זה המחזה שלו, ממש. הוא מראה למה היטלר עושה פוליטיקה של פשע. למה הצליח לו כל כך, ואיך זה הגיבו לזה בעולם, זה עניין אחר. אבל המהות של הפוליטיקה היא פוליטיקה של פשע. עכשיו אני חוזר לאן שהפסקתי, אם אני פחות או יותר זוכר. מי משלם? שם עצר. זאת אחת השאלות הטובות ביותר שיש, אוקיי? חמאס נחשב היום, יש על זה ויכוח, אבל הם הארגון טרור השני או השלישי הכי עשיר בעולם, אוקיי? יכולים להיכנס לאתר, יש ל-CIA ארכיון ברשת, אתם יכולים להיכנס, תסתכלו על הנתונים. חמאס אבל נחשב היום הארגון השני או השלישי הכי עשיר בעולם, התל"ג שלו במרכאות עומד היום על טיפה יותר ממיליארד דולר, אוקיי? מי הראשון? מה? מי הראשון? זה היה אל-קאעידה. זאת שאלה שאיתה צריך להתמודד. מי משלם את החשבון? כי אני חושב שזה
בדיונים שאנחנו קוראים בחודש האחרון, זה תחום שלא כל כך שומעים עליו. כלומר, כל הזמן שומעים קטר, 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 נכון? מעטפות כסף, נתניהו העביר, זה עכשיו כולם יודעים שקטר העבירה מעטפות כסף, וביבי חיזק את החמאס וכדומה. זה באמת, זה רק היבט אחד, מכיוון שצריך לעשות בעצם, כי אנחנו כל הזמן נעים על הדבר הזה, של מי עשה את הפוליטיקה הזאת שמנע את המודרניזציה. אז אם הטרור מנע, כלומר אם בהתחלה היה לנו פשיזם ונאציזם וכל מיני צורות כאלה שמנעו את המודרניזציה של המרחב במשך עשרות השנים, וכבר 30-40 שנה מי שעושה את זה, זה הטרור, אז צריך לשאול מי שילם את החשבון על הדבר הזה. ואני חושב שיהיה לכם מאוד מאוד מעניין לקרוא למשל על הקשר בין אש"ף בשנות הטרור המשמעותיות שלו, בשנות ה-70 ובשנות ה-80, אוקיי? על הקשר בין הטרור לבין הנפט העולמי. אוקיי? למה תגמולי הנפט מימנו את החזקת אש"ף שהיה במשך הרבה מאוד שנים, ארגון הטרור, אוקיי? העשיר ביותר בעולם? למה לנפט העולמי, או לחלקים בתוך הנפט העולמי, למה היה אינטרס לממן את ערפאת, לא כל אש"ף, משתמשים באש"ף בתור שם של ארגון, אבל את ערפאת ואת הקבוצה שסביבו, שהיו במשך עשרות שנים הסיינים המובהקים, אוקיי? למדיניות הקיפאון באזור. כשאתה אומר מדיניות הקיפאון, אתה מתכוון לכוח שהוא נגד? כן, לחלוטין. כלומר, אם נגיד את זה במושגים שהשתמשנו בהם עד עכשיו, האמצעי לשימור המרחב הזה כמפגר, שמרני, פטריארכלי, אוקיי? וככזה שלא משולב בצורה מתקדמת, פיתוחיסטית, פרוגרסיבית בכלכלה העולמית, בעשרות שנים האחרונות זה באמצעות הטרור, אוקיי? שוב, כמובן המדינות השונות מגיבות אליו בכאלה ואחרות, יש סיבות, יש תנאים שבתוכם טרור פורח ומתפתח, אבל מי שבמשך עשרות השנים מימן את הטרור הזה, אוקיי? היה קשר, אוקיי? היה קשר צמוד בין קבוצות כלכליות שעסקו בנפט במזרח התיכון לבין הטרור הזה. עכשיו אני רגע קופץ רגע קצת קדימה. לפני לא הרבה שנים, זוכרים שאמרנו שבתחילת המאה ה-20 חילקו את מפת האינטרסים והנפט והצינורות בתוך המזרח התיכון, נכון? לפני כמה שנים קראו מספר אירועים אדירים בתוך הכלכלה או בתוך הפוליטיקה העולמית. אחד מהם, בתור שם קוד, נקרא לו הסכם קיוטו. הסכם להפחתת, הסכם המסגרת הגדול, אחרי זה היו עוד כמה הסכמים, להפחתת פליטת גזי חממה. אני מניח שאתם מכירים קצת, אבל בגדול, בלי להיכנס לתוך המספרים, מדינות העולם הראשון, אוקיי, התחייבו לעשות רדוקציה, הפחתה, בכמות הפחמן שהם פולטים לתוך האטמוספירה, כתוצאה מכך שהחברות הללו מתפתחות כל הזמן. אז זה דבר אחד שקרה. הדבר השני שקרה, זה שהעולם גדל, ומדינות כמו סין לדוגמה, או כמו הודו, הודו היום עברה במספר התושבים שלה את סין, היא מחזיקה לדעתי 1,350,000,000, אוקיי? וסין מחזיקה איזה 1,300,000,000. המדינות הללו, ששתיהן ביחד השתמשו בפחות אנרגיה ממדינה כמו גרמניה, אוקיי? שתבינו מה זה. לפני כמה שנים, סין כל כך התפתחה, שכל יום יצאו מהמפעל שלה 20,000 מכוניות שרק נוסעות בתוך סין, לא שהם מוכרים לחו"ל. המדינות הללו, מה שקראו להם פעם, קראו לזה הנמר המתעורר וכל מיני מושגים כאלה, המדינות הלכו והתפתחו וגם האוכלוסייה שלהם גדלה. אז גם הם היו צריכות יותר אנרגיה. הדבר השלישי שקרה, שאולי אתם זוכרים, קראו לו
אסון פוקושימה. זוכרים? ביפן היה תאונה בכור גרעיני, וכתוצאה מהתאונה הזאת ועוד סדרה של דברים, העולם החליט בגדול לסגת מאנרגיה גרעינית. מדינה כמו צרפת למשל, ש70% מהאנרגיה שלה היא אנרגיה גרעינית, הודיעה שהיא מצמצמת בצורה משמעותית את השימוש שלה באנרגיה גרעינית. מדינה כמו גרמניה, שהיו לה 22 כורים גרעיניים להפקת אנרגיה, הודיעה שהיא סוגרת את כולם. אז יש שתי אפשרויות. או שהיא סוגרת אותם וחוזרים לימי תקופת האבן, אוקיי? או שמוצאים תחלופה. תחלופה שמצאו, כמו שאתם יודעים, שנהייתה פופולרית בשנים האחרונות, ושמענו עליה הרבה מאוד, היא גז טבעי. מי מכם שקרא שרלוק הולמס? אבל זה הזוי, לא? האנרגיה הגרעינית היא האנרגיה הכי ירוקה. בפער, כאילו, מדעית. יש לה יותר סיכונים, אבל היא יותר ירוקה בפער, לא סביר. אתה צודק. גז ונפט זה דברים מתקלים. אתה צודק. אני לא הייתי שותף להחלטה שלי. לא, רק חשוב להבין את ההזיה. אני לא הייתי שותף ולא הייתי מעורב. לא ניכנס לפוליטיקה של ההחלטה, אוקיי? ולמה העולם החליט לסגת מזה. אגב, אנרגיה אפילו הרבה יותר בטוחה, אם לוקחים את שלל הנזקים שנלווים לשאיבה וקריאה של דלקים פוסיליים אחרים, אבל זו ההחלטה שהתקבלה. אז אני אומר, בואו רגע, נחזור רגע שלושת הדברים האלה, כדי שתוכלו לחזור עליהם בארוחות ערב, אוקיי? היה את הסכם קיוטו, כי הבנו שכדור הארץ הזה מתחרב כתוצאה מהפיתוח התעשייתי, אז כל המדינות היו צריכות לצמצם. יש לנו מדינות שגדלות ופתאום רוצות גם שיהיה להם מכוניות וילדים שיכולו לשחק נינטנדו וטלפונים חכמים ולוויינים, אוקיי? ויש לנו אנרגיה גרעינית הולכת ומאבדת את מקומה כתוצאה מהסדרים כאלה ואחרים. אז כל הדבר הזה הביא לכך שהיה צריך את הרווח הזה שהלך והתגדל, צריך לעשות איתו משהו. גם מדינת ישראל, כל יום היא צריכה יותר אנרגיה, מכיוון שיש יותר אנשים והעולם נהיה יותר ויותר מתקדם. אז יש, נכון, גם סולארי וזה, אבל זה עדיין לא, וזה גם זה פוליטיקה, זה לא מספיק בשביל למלא את החסר. כתוצאה מכך, החליטו להעביר את החלקים הולכים וגדלים מהכלכלות העולמיות, החליטו להעביר אותם לגז. הדבר הזה קרה, או עודנו קורה, ממש עכשיו. ואותו מופע של מאבקים פוליטיים ואינטרסים שראינו לפני כ100 שנה על החלוקה של המאגרים ובניית הצינורות וההסכמים של הנפט, אנחנו רואים עכשיו. עכשיו אתם לא נראים לי אנשים שעוסקים בנפט וגז למחייתכם. עסקאות על אנרגיה זה עסקאות שנחתכות ל-20-30 שנה. אוקיי? להרים צינור של 1,500 קילומטר זה לא משהו שעושים בסוף שבוע והסכם לחצי שנה. אוקיי? זה הסכמים ארוכי טווח, כלומר הבריתות שנוצרות וההסכמים שנחתמים, אוקיי? הם עניין שקובע את הדפוסים הפוליטיים והכלכליים לעשרות שנים קדימה. הייתה איזושהי חשיבות, כאילו זה שגם עברו להשתמש בגז, זה גם קשור גיאוגרפית באיזה מדינות יש את הגז על פני באיזה מדינות יש את הנפט? עוד פעם, פספסתי רגע איפה הסימן שאלה? אמרתי שכאילו שבאיזשהו שלב הפסיקו עם אנרגיות מסוג אחד ועברו לאנרגיות מסוג אחר. כן, זה לא הפסיקו לגמרי, זה תהליך ש... והגדילו את זה. אני שואלת אם המעבר לשימוש בגז או באנרגיות חלופיות קשור גם במדינות שמייצרות אותן. כאילו אם רצון לחזק את המדינות האלה ונגיד להחליש את המדינות שמהן יוצא נפט. הוא בהחלט קשור, אבל אני לא רוצה עכשיו שניכנס לתוך העסקאות שנעשו ב-15 שנה האחרונות, כי זה יסיט אותנו.
אבל ברור לכם, בלי שאתם מומחים לגז ונפט, שמדינה כמו גרמניה, כולנו רוצים לגור בברלין, נכון? אז שהיא די קרה בחורף, אוקיי? אז היום, כדי לחמם אותה, אוקיי? היא צריכה הרבה מאוד אנרגיה. האנרגיה הזאת מגיעה עכשיו, 70% ממנה, אוקיי? הגז מגיע מקטר, אוקיי? אם האנרגיה לא תגיע מקטר, היא מגיעה מקטר כתוצאה מכך, שמעתם, אוקראינה, רוסיה, מלחמה, אבל מאוד קשור לענייננו עכשיו, אנחנו עוד לא שמה, אוקיי? גרמניה היא חתמה עסקה עם קטר, כדי שאנשים לא יקפאו בדרסדן ובברלין בחורף, אוקיי? ברור שמדינה שחותמת עסקה עם מדינה אחרת, יש עסקאות ארוכות שנים, זה משפיע על כלל מדיניות החוץ של אותה מדינה, אוקיי? עכשיו, אנחנו לא מעניין אותנו כרגע, כי אנחנו ממש במקרו, איפה נמצא הגז, ואחד ממאגרי עתודות הגז הגדולים ביותר בעולם נמצאים בים, אין לנו מפה כאן, אבל אם אתם יודעים איך נראה המזרח התיכון, אתם זוכרים משיעורי גיאוגרפיה, אז כאן יש את איראן, כאן יש את קטר, יש ביניהם ים קטן, הם כמעט נושקות אחד לשנייה, יש שם את המאגר גז הגדול ביותר בעולם. או השני, תלוי את מי אתם שואלים, את הרוסים, אני אגידו שהוא השני. היה בין איראן ובקטר מאבק ארוך שנים, כיוון שהוא נמצא מתחת למים, על כמה אחוז שייך למי. כל הדברים הללו, זה דברים שעליהם מתווכחים ומדברים המדינות באזור. שאלת הגז הטבעי וחלוקתו ומחירו וכו', היא אחת השאלות הגדולות ביותר שאיתה מתמודדת הקהילה הבינלאומית בעשור האחרון. ועוד פעם, בגלל שזמינותו של הגז, של האנרגיה, מצד אחד, ומחירו מצד שני, אוקיי? קובעים כמה, כמו שאמרתי קודם, יעלה לעשות המפגש הזה עכשיו, אוקיי? כמה יעלה לנו להכין כוס קפה. כל שאלת, אני אומר את זה, זה נשמע דרמטי, אבל זה דרמטי. כל הפרויקט הזה שנקרא המהפכה התעשייתית, שאנחנו כבר נמצאים בו איזה 150 שנה, והמודרניזציה תלויה בדבר הזה. האפשרות שילדים באפריקה יהיה להם לפטופ, והם ילמדו בבתי ספר ויקראו ספרים, אוקיי? האפשרות הזאת תלויה במחיר יחידת גז. אתם יודעים אגב מה הסיבה מספר אחת למוות של ילדים באפריקה? מים גרועים, לא? זה דווקא מה שאומרים. אם שאני שואל את זה את החברים של הילדים שלי, אז הם אומרים תנינים. עשן של מדורות. הרי עדיין, בחלק גדול מאפריקה, עדיין מחממים אוכל ותאורה על עצים. אז מחלות שנגרמות כתוצאה משאיפת עשן, זה הסיבה מספר אחת עדיין בשנת 2023 למוות של ילדים באפריקה, ביבשת. זה דבר מדהים, נכון? בזמן שאנחנו כאן משחקים בוואטסאפ ורואים יוטיוב בטלפון שלנו. אז השאלה של מי שרוצה, כמונו פה, מי שרוצה פיתוח ומודרניזציה של המזרח התיכון, של אפריקה, שילדים לא ימותו מחנק, אוקיי? שאלת זמינותו ומחירו של האנרגיה היא עניין סופר חשוב. עכשיו, קראתם על הנסיך הקטן? ברור, כי אתם אומנים. אתם זוכרים את הנחש? כן. יש כאן איזה לוח מחיק? לא צריך לוח מחיק. דמיינו קו כזה. אוקיי, זה כמו הנחש. איך זה נחש בלוח? איך קראו לו? כאן ככה זה נקרא, לא יודע, עשיתי הומני. לפני 100 שנה שהתחילו עם מה שאמרנו עם הנפט, הנפט היה בכל מקום. אוקיי, היינו בתחילתה של השימוש באנרגיה הזאת, הנפט היה בכל מקום. יכלת לעשות בור בגובה כמה מטרים, והנפט השפריץ. כלומר, היה צריך להשקיע מעט מאוד אנרגיה בשביל להוציא אנרגיה. אוקיי? וגם הוא היה במקומות שקל, וגם קל היה לשנע ולהניע אותו.
אבל כמו שאתה אמרת מקודם, נפט הוא חומר מתכלה, אוקיי? והוא חומר, הוא משאב מוגבל שקיים בעולם, כמו פחם, נכון? שהוא כמו יהלומים או כמו זהב. הם לא נוצרים, אלא מה שיש זה מה שיש. לאט לאט התחלנו לעלות בעקומה. כלומר, היה צריך להשקיע יותר ויותר אנרגיה, יותר ויותר משאבים בשביל להוציא יחידת אנרגיה. ואז הלכנו והגענו פחדנו להגיע לנקודה שנקראת פיק אויל, נגיד את זה, נקודת השיא, אוקיי? נקודה שבה זה כל כך מורכב, כי זה קשה מבחינה של חציבה, קריאה, זה מבחינת שינוע, יש שיפועים, זה אזור מוכה אסון, יש טרור, צריך המון שומרים בשביל לשמור עליו, בלה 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 בלה. הגענו לנקודה שבה הפיק הגיע לשיא, שזה כבר לא נהיה שווה כלכלי להוציא יחידת אנרגיה. הבנתם את ה... לא הגענו לנקודה, יש ויכוח, אבל אז נהיה דבר חדש אמרנו. היה קיוטו בלה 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 בלה, סגרו 22 כורים בגרמניה, מדינה הגדולה, התעשייתית ביותר באירופה, ועוד כל מיני דברים, ואז הגיע הגז, אוקיי? עכשיו גז זה משהו שיש כבר הרבה מאוד שנים. אם אמרתי לכם שרלוק הולמס, אתם זוכרים שרלוק הולמס הולך לו עם ווטסון ברחבי לונדון, פותר תעלומות, עם מה מאירים את הרחובות? עם גז, אוקיי? אז זה לא דבר חדש, אבל עד לפני כמה שנים, ממש כמה שנים, לא השתמשו בגז בצורה תעשייתית. ולכן, בגז היינו פה. זוכרים את ההנחה שלנו? הגענו רק לפה. והוא היה נורא נורא זול. ואנרגיה זולה, לא, זה לא, זה בסדר. אנרגיה זולה, לא צריכה לצאת, זה לא היה... אנרגיה זולה טובה מאוד לפיתוח ולמודרניזציה. זה כן אתגר. כן. אז בשנים האחרונות, ב-15 שנה האחרונות, המזרח התיכון נזרק לתוך מערבולת של יצירת בריתות וקשרים בין העולם הראשון לבין המזרח התיכון, לבין, אתם רוצים, המדינות המתפתחות או מדינות עולם שלישי, לגבי השליטה, לגבי השליטה במאגרי הגז ולגבי השינוע שלהם. יש שתי דרכים להביא גז לעולם, לאירופה או לארצות הברית. אחת היא באמצעות צינורות, אוקיי? זה כל, אם תסתכלו, תכתבו אחרי זה פייפ, גז, וזה, אתם תראו כמה צינורות יש, זה נורא מעניין להסתכל על זה, איך צינור עובר בין איזה מדינה, יריבות, אויבות וזה. זה דרך אחת, והדרך השנייה באמצעות גז נוזלי. זה מה שיש לקטר. קטר היא הספקית הגדולה ביותר בעולם של LNG, Liquid Natural Gas, וזה גם הגז היקר ביותר שיש. הוא היקר ביותר שיש כי צריך לעשות לו, צריך לחמם ואז להקפיא אותו בנקודת כניסה בקטר ואחרי זה בנקודת יציאה, נגיד מסיעים אותו על מכולות ענק, שתות בימים, זה נורא נורא יקר, מביאים את זה לגרמניה, לפורט שם, ועושים את התהליך כדי להתחיל להזרים אותו בתוך הצינורות בתוך גרמניה. זה עסק מאוד מאוד יקר. 15 שנה האחרונות על הדבר הזה הולכים מכות בעולם. בארצות הברית גם? יש לה גם. בארצות הברית יש כמה טכניקות שמשתמשים באנרגיה. בשנים האחרונות משתמשים בשיטה שנקראת פרקינג. זה לנפט. כן, זה גם נפט. אני לא יודע איך להגיד את זה לא יודע איך להגיד את זה בעברית. נכון. שיטה מאוד מאוד יקרה ומאוד מאוד הרסנית לסביבה, ויש סביבה הרבה מאוד ביקורת. אבל אנחנו צריכים להתקדם. מה אנחנו... על זה רבים מכות. כן. איפה? כמה זמן יש לי בכלל? אבל בדיוק הגענו למכות, עד 12 ב10. אוקיי.
הדרך, אנחנו עכשיו לא עוסקים בתוך הבריתות וההסכמים השונים שנעשו במזרח התיכון ב-15 שנה האחרונות בין איזה חברות ואיזה מדינות לגבי אספקת הגז הטבעי. ודי לנו בקביעה שאותה דינמיקה שאפיינה את ראשית המאה ה-20 מאפיינת גם את השנים האחרונות. והדינמיקה הזאת מופרעת ומושפעת מהתופעה הזאת שקראנו לה פוליטיקת הפשע, שהיא הטרור במזרח התיכון. אוקיי? לא משנה לנו כרגע בנקודה הזאת, האם זה אייסס היה, אוקיי? או האם זה היה אל-קאידה, או האם זה הג'יהאד האסלאמי, או חמאס. אבל התופעה הזאת של הטרור השפיעה ועיצבה את המערכת בריתות והסכמים שנחתמו סביב סוגיית הגז. זה כל כך ברור ובנאלי שזה לא קשור לעניין הישראלי רק. חמאס לא היה לו שום בעיה לצורך העניין, ובמשך תקופה די ארוכה זה מה שהוא עושה, הוא דאג לחבל בצינורות גז במצרים, אוקיי? למה? מה? למה? תזכרי את זה ותכף נדבר. קטר בתוך המערכת המזרח תיכונית וההסכמים המתהווים על שליטה ושינוע של גז, קטר הפכה להיות השחקנית הגדולה ביותר בעולם. היא כבר הרבה מאוד שנים מדינה שהמערב מקיים איתה איזו מערכת יחסים מוזרה. הבסיס הגדול ביותר, אחד הבסיסים הגדולים ביותר, אולי השני הגדול ביותר בעולם של ארצות הברית, נמצא בכלל בקטר. אוקיי? וקטר מזה כבר 15 שנה היא היצואנית והמממנת הגדולה ביותר של הטרור העולמי. היא צברה, אני חושבת, מרב תשומת הלב בתקופת אובמה, עם הקמפיין שנעשה להחזיר את השבויות שבוקו חרם לקח בניגריה, הקמפיין כזה של 200 נערות. כן, משהו כזה. אוקיי, עד אז אנשים בכלל לא ידעו איפה זה קטר, ובכלל לא שמעו על הדבר הזה שנקרא בוקו חרם, אבל בוקו חרם הייתה עוד מיליציית טרור שמומנה על ידי קטר, וקטר, כמו שאתם יודעים, מממנת את הטרור באזורנו, ואת חמאס מזה כבר 15 שנה בערך. אוקיי? ואז פה, עוד פעם, אנחנו חוזרים לשאלה, למה קטר מממנת את חמאס? האם הדבר הזה קשור לאיזה תפיסות אסלאמיות, תיאולוגיות, כאלה ואחרות? או היה אינטרסים אחרים? למה קטר מחליטה, אוקיי, להתערב בתוך סכסוך הישראלי-פלסטיני, על ידי מימון של קבוצה, אוקיי, או ארגון, שבלעדיו לא יכול לשרוד בכלל, כלומר בלי קטר, אוקיי? ארגון שבצורה מובהקת, אוקיי, עוין את פתרון הסכסוך. ולמה קטר עושה את זה במקומות שונים ברחבי העולם? זה גם כל הדיון על החטופים וזה, כאילו זה בחדשות. לא שמעתי, אני לא שומע מה? מבחינת הציבור ההדיוט, קטר הם אלה שהם עושים את הדיפלומטיה של החזרת החטופים. כן, מדווחים על קטר, ללא ספק כי הם אלה שמדליקים את השרפות וגם... מה שאנחנו... אז הנה התעלול של החיים בעידן המודרני. ארצות הברית מחזיקה בסיסים בקטר, חברות גז ונפט אמריקאיות גדולות מאוד, לא רק אמריקאיות, אבל יושבות בקטר. וקטר באותו זמן מממנת ארגוני טרור
האמריקאים מנהלים נגדם מאבק ומלחמה. וחלק מהפוליטיקה העולמית בכלל, קחו לדוגמה חברת נפט מהגדולות ביותר בעולם, הייתה הכי גדולה בעולם, קוראים לה אקסון מובייל, אוקיי, מי שהיה ה-CEO שלה, איך אומרים CEO בעברית? מנכ"ל. אז המנכ"ל שלה, הוא קראו לו טילרסון, אוקיי? הוא היה המנכ"ל שלה, וטילרסון, אתם יודעים מה הוא היה אחרי זה בממשל האמריקאי? לא, היה שר החוץ בתקופת ממשלת טראמפ. אז איך כל המערכת הזאת עובדת ביחד? צריך רגע לעשות שיעור היסטוריה ספציפי על קטר או על חברת נפט כזאת או אחרת. אנחנו לא נמצאים בכזאת רמה מיקרוסקופית, אבל זה דבר שמאפיין את הפוליטיקה העולמית. קטר מממנת אז מזה כמה וכמה שנים את חמאס, ואנחנו רוצים לשאול למה היא עושה את זה. אבל לפני שנניע... ותגיד מילה גם על איראן, כי שוב, אנחנו מכירים שאיראן מממנת את חמאס. בהחלט, יש אדם שנקרא בחמאס אל-ערורי, מספר 2 או 2.5, וזה, והוא נציג חמאס באיראן נקרא לזה, כן. במשך הרבה מאוד שנים איראן מימנה את חמאס, והיא עדיין מממנת את חמאס. יש קשר, שתי המדינות נותנות כסף לחמאס. אבל כדי לענות על השאלה למה היא עושה את זה, אני מציע שנפתח רגע עוד סיפור, אוקיי? סיפור שאולי יותר מוכר לכם. וזה הסיפור של עזה. אוקיי? מה קרה בעזה, לא רק ב7 באוקטובר, אלא מה בעצם מתרחש בעזה, ואיך ההנהגה הישראלית שלנו הגיבה להתרחשויות האלה מאז 2006-2007. תוכנית ההתנתקות אתם מכירים, נכון? ישראל החליטה לסיים את הכיבוש של הרצועה. כששרון התחיל עם התוכנית הזאת, המסגרת של פתרון הסכסוך קראו לה מפת הדרכים. זו תוכנית שהאמריקאים קידמו לפתרון שתי המדינות, ושרון, בלי להיכנס לכל המוחלטריה והפוליטיקה, הבין שכל עוד ערפאת עוד חי, אוקיי? ב-2003 ו-2004, שכל עוד ערפאת חי, אי אפשר יהיה להתקדם בפתרון שתי המדינות. והוא מוציא לפועל תוכנית שנקראת תוכנית ההתנתקות, שהיא תוכנית חד צדדית. זאת אומרת, אנחנו עוזבים את הרצועה. התוכנית הייתה לא לעזוב רק את הרצועה, אלא גם לעזוב עוד 17 או 21, אני לא זוכר. אתם זוכרים מישהו אמרת משהו? אמרתי שעוזבים גם את צפון השומרון. בסוף עזבו 3 יישובים, אוקיי? התנחלויות. התוכנית הייתה, אני לא זוכר, 17 או 21 יישובים נוספים. בסופו של דבר הוחלט שלא עושים את זה. אגב, האמריקאים ביקשו לא לפנות בגדה את היישובים. אבל שרון אומר, אני עומד לעשות התנתקות חד צדדית. אני עומד לעשות התנתקות חד צדדית מכיוון שכל עוד ערפאת נמצא שם אי אפשר להתקדם. אבל הימצאות של 8,000 מתנחלים בתוך רצועת עזה, היא מהווה סכנה לביטחון ישראל, וכמובן מונעת את פתרון הסכסוך, ולכן הוחלט להוציא אותם. אני מניח כרגע איך נראתה עזה תחת גוש קטיף. אתם יודעים, האוכלוסייה הייתה 8,000 איש, בערך 0.2% מכלל האוכלוסייה בעזה, אבל הם שלטו בערך 22% מהשטח היה שטח ישראל. בעצם זה היה התנחלויות שהם היו מבצרים צבאיים, אוקיי? כל התנחלות הייתה מוקפת בכמות חיילים אדירה, כל נסיעה לבית ספר מהתנחלות כזאת לזה הייתה צריכה להיות מלווה
כן, וכוחות צה"ל, וירי, ותקיפות, וחדירות מדי פעם להתנחלויות, כל העסק הזה בעצם גם פגע מאוד מאוד בביטחון ישראל. שרון קיבל החלטה לצאת, תוך כדי ערפאת הלך לעולמו, ואבו מאזן החליף אותו, שוב אנחנו לא נכנסים לתוך הפוליטיקה הפלסטינית, אבל ברגע שהוא החליף אותו בעצם החד צדדיות התעממה מאוד, וישראל והרשות תיאמו בצורה אינטנסיבית מאוד את היציאה מעוטף עזה. מעזה, לא מעוטף עזה. תיאמו את זה. קרוב לשנתיים לאחר היציאה, ושהרשות שמשתלטה על העניינים, היה בחירות וחמאס ניצח, ואני מניח שחלק מהדברים אתם זוכרים יותר או זוכרים פחות, אבל חמאס פשוט רצו את כל הרשות שם. לא, הם לא רצו את כולם, הם כמובן הפעילו טרור, והעיפו שם אנשים בבניינים, וירו לפקידי הרשות בברכיים, ובהחלט אנשים, לא מעט אנשים נרצחו ונהרגו, אבל ביולי 2007, בעצם הקופ, הפוטש, הושלם, אוקיי? שוב פעם, אנחנו לא כרגע מעניין אותנו. הפוטש, השתלטות של חמאס על הרצועה, והתגובה, היו שתי תגובות לדבר הזה. התגובה הישראלית הייתה עצירה כמעט מוחלטת של הכנסה של ציוד וכסף לרצועה. כלומר, התחיל מצור שנמשך פחות או יותר מאז ועד היום, והרשות הגיבה פחות או יותר בצורה דומה. כלומר, גם אבו מאזן הפסיק את העברת הכספים לעזה. הכסף, בלי להיכנס לכל המכניזמים, ישראל מעבירה את הכסף לרשות, והרשות הייתה מחלקת את זה בין הגדה לבין עזה, וברגע שחמאס השתלט, בעצם הפוטש שלו היה לא נגד ישראל, כי ישראל כבר לא נמצאת, נכון? עזה לא תחת כיבוש. ברגע שהחמאס עשה את הפוטש, הם עשו את הפוטש נגד מי? נגד אבו מאזן ואנשיו. אבו מאזן החליט להפסיק להעביר להם כסף, ואפילו גם תמך במידה רבה במצור שישראל הטילה על חמאס. ב-2009 נתניהו חזר למשרד ראש הממשלה, ולא עזב אותו, כמו שאתם יודעים, למעט תקופה מאוד קצרה. ואם אני צריך לבחור נקודה אחת שתסייע לנו להבין מאוד טוב את אירועי התקופה, החודש האחרון, הייתי בוחר את נתניהו של שנת 2013-2014, את ימי צוק איתן. באותם שנים נתניהו בעצם מגביר את הפעילות שלו לחיזוק חמאס. והוא עושה את הדבר הזה בכמה צורות. אחת הוא כדי לעקוף את הכסף שלא מגיע מכיוון הרשות, הוא מאפשר לקטר להיות המממנים העיקריים, הספונסרים העיקריים של חמאס. הדבר הזה נעשה, כמו שאתם זוכרים או יודעים, על ידי העברה חודשית של מזוודות כסף מקטר במזומן, אוקיי? מזוודות כסף מקטר לחמאס. זה דבר אחד שנעשה. הדבר השני שנעשה זה שנתניהו מקבל החלטה, מקבל אותה כמעט לבדו בימי צוק איתן, לא לפגוע, אוקיי, צבאית בצורה קשה בחמאס. למעשה בצוק איתן הוא מציע הפסקת אש עוד לפני שמטפלים אפילו במנהרות. הציבור בארץ, אתם כבר לא זוכרים את זה, אבל הציבור בארץ נדהם בצוק איתן לגלות על מערך המנהרות, אבל ידוע המנהרות כבר הרבה שנים קודם, לכן נתניהו מקבל החלטה לא לטפל בתוך המנהרות. הוא מקבל עוד סדרה של החלטות. שקט תמורת שקט. מה? שקט תמורת שקט. כן. התקיר הזה מה הסיבה? הקיר זה עוד מעט. מה הסיבה להכנסה של הכסף ולפריצה של, כאילו, למעקף הזה שהוא רצה לעשות? הסיבה, רגע, בואו
את הסיבה נתניהו נתן לנו. אז אני אומר, נתניהו דואג ליציבות של הרשות, כי היא במצור, לא של הרשות, סליחה, של עזה, רצועת עזה, של חמאס, על ידי כסף שמגיע לתוך עזה מקטר, זה דבר אחד. דבר שני, הוא פועל במבצעים הצבאיים שיש, בשביל לא לפגוע בצורה משמעותית במערך הרקטי, ביכולות הצבאיות ובמנהור שיש בעזה. הוא מבטא לחלוטין את מדיניות ההתנגשויות בראשי חמאס, אוקיי? כמעט ולא מטפלים בכך, אתם זוכרים טרור העפיפונים וכל הדבר הזה, כמעט ולא מטפלים בזה, עושים מדי פעם פוילשטיקים לתקשורת שמראים איך מפילים איזה עפיפון או משהו כזה, אבל לא עושים שום דבר מעבר. איך הוא מסביר את זה? כאילו, רגע. נתניהו אומר את זה בצורה מאוד פשוטה. הדרך למנוע את חלוקת הארץ לשתי מדינות, אוקיי? הדרך למנוע את זה היא באמצעות שימור הבידול בין הרשות ובין חמאס. כי ברור שישראל לא יכולה לחתום על שום הסכם שהמרחב הפלסטיני מפוצל בין שתי קבוצות. נתניהו אומר את זה בצורות מפורשות, שלטון חמאס בעזה טוב לנו אותו אינטרס שלא רוצה לחלק את הארץ. ולכן מי שלא רוצה לחלק את הארץ, כלומר, אני מניח שברור לכם, ואני יכול להגיד את זה, למה הבידול הזה מונע הסכם, נכון? גם הקטין מאוד את הלחץ הבינלאומי שהיה על ישראל להתקדם ברוח הזאת. ונתניהו מ-2009 עד עכשיו, וגם עכשיו, פעל לשמר את שלטון חמאס בתוך הרצועה. ולהחליש את הרשות. עכשיו, למה 2013-2014 כל כך חשובה? ולמה אני חושב שזו נקודה מעולה בשביל להבין את השביעי באוקטובר? היינו במלחמה פתוחה נגד החמאס, תוך כדי שהראש הממשלה שומר על החמאס. כי באותו זמן חמאס היה על הקרשים. היה במצוקה כלכלית מאוד מאוד רצינית. במצרים הייתה מהפכה נוספת. מורסי, נציג התנועה, מי שהיה ראש האחים המוסלמים, מי שהיה נשיא מצרים, הוחלף על ידי סיסי, אויב מוות של חמאס. המנהרות שבאמצעותם הוברחו דברים נסגרו על ידי המצרים, אוקיי? חמאס היה במצור אמיתי. הוא איבד את המעמד שלו באזור, המצבו הכלכלי היה קשה מאוד, ובאותו זמן אבו מאזן הציע הסכם פיוס, הפתח ואבו מאזן בתור הראש, הציעו הסכם פיוס לחמאס, שהם יחזרו לתוך עזה, ולחמאס לא הייתה ברירה, כי הוא היה במצב כל כך קשה. היה בתוך הוויכוח על הנושא הזה בתוך חמאס, אנחנו לא נרחיב עליו כרגע, אבל הקהילה הבינלאומית, ארצות הברית ומצרים מאוד דחפו לקראת חזרת הפתח לתוך עזה, ומי שהתנגד לכך היה נתניהו. הסכם הפיוס, בנקודה החלשה ביותר שהחמאס היה לו מזה הרבה שנים, נתניהו החשיב להתנגד אליו נחרצות ואמר שאם הסכם פיוס כזה לא מקובל על ישראל, נעשו כל מיני דברים בתרגילים שהם לא חשובים לנו כרגע, אבל ההסכם פיוס הוכשר. ונתניהו אף הבהיר שהוא מפסיק להעביר את הכסף שמגיע לרשות מהמיסים שמועברים על ידי ישראל, שהוא מפסיק להעביר את זה לאבו מאזן. כלומר, בנקודה שחמאס הכי חלש, שאבו מאזן רוצה לכפות על חמאס הסכם פיוס שהוא יחזור לשלוט ברצועה, נתניהו יוצא נגד ההסכם ומפסיק להעביר לאבו מאזן כסף. שצבאית הוא מונע בכל אותו זמן מהלך שיפגע בצורה משמעותית בהתעצמות של החמאס. מאז ועד היום, זאת המדיניות השלטת של נתניהו.
חיזוק חמאס בשביל לשמר את הבידול. התנגדות לחלוקת הארץ לשתי מדינות, אוקיי? שזה בצלע שלנו, בזווית שלנו, מה שקראתי לו מקודם, מדיניות הקיפאון. ישראל היא תופעה ייחודית במזרח התיכון. היא פחות או יותר, אם אתם רוצים, המדינת עולם הראשונה, אוקיי, מדינה דמוקרטית, ליברלית, גם על כך כבר אפשר אפילו לעלות כמה שאלות, אבל היא תופעה שונה מיתר המדינות באזור. אי חלוקת הארץ, אי פתרון הסכסוך הזה, הופכת את ישראל למבצר, או למבצר בתוך המרחב הזה. כלומר, פתרון שימור הסכסוך, בצורתו של הכיבוש, משמרת את הדינמיקה ההרסנית של המרחב הזה ומסייעת לכוחות הטרור. אני מניח שזה ברור לכולנו, נכון? בחודשים האחרונים, או בשנים האחרונות, נעשו ניסיונות כאלה ואחרים, בעיקר על ידי האמריקאים, בשביל לקדם על אף שלטון נתניהו, ובטח על אף הממשלה המאוד מאוד ימנית הנוכחית, לקדם בריתות והסדרים חדשים באזור, שחלק מהזמן גם עוקפים את הבעיה הפלסטינית, או מצמצמים אותה, כמו המערך של הסכמי אברהם, אוקיי? אבל מנסים עוד פעם לחזור למודל שעליו דיברנו בהתחלה של הרצל, של אינטגרציה של כל המרחב הערבי, אוקיי? הביטוי אולי הפומבי, המובהק ביותר של זה בחודשים האחרונים, זה הסכם הנורמליזציה עם סעודיה, אוקיי? דבר שאתם קוראים ושומעים עליו לא מעט. אם יש לכם מנוי לניו יורק טיימס, אוקיי? $0.50 לחודש לגרסה הדיגיטלית. תקראו את הרעיון שאתמול פורסם בניו יורק טיימס עם אחד מראשי תנועת חמאס, ששם הוא מסביר למה חמאס חשש מהסכם הנורמליזציה של ערב הסעודית. אני לוקח כחצי מובן מאליו שאתם יודעים שערב הסעודית היא אויבת המוות של קטר ושל איראן. אוקיי? לא, למה? חכו. הוא מסביר ברעיון מדוע הפעולה הזאת נעשתה בשביל לפגוע בהסכם הנורמליזציה של המערב, ארצות הברית, ישראל עם ערב הסעודית. אני לא מציע לקחת את האמירה הזאת, שאתם שומעים אותה יותר ויותר בעיתונות בחודש האחרון, בתור הסבר מלא להתרחשויות הללו. אך בהחלט זה כיוון שצריך להתקדם בו בשביל לפרש את המאורעות. אני אומר, אני לא יכול לתת כרגע, כי אנחנו נמצאים בתוך הדבר, הסבר מלא ומסודר ללמה בשביעי באוקטובר. אך אני חושב שאם מציינים את הדברים שאנחנו כן יודעים, מדיניות נתניהו לחיזוק חמאס, אוקיי? מערכת הבריתות בין איראן וקטר לחמאס, המאבק העולמי שמתקיים בשנים הללו על שליטה בעתודות ומאגרי הגז הטבעי ובשינוע שלהם, ובמלחמה האדירה שמתקיימת כבר מזה שנה וחצי בין אוקראינה ורוסיה והמשמעות שלה על משק האנרגיה העולמי, אני חושב שאנחנו נוכל להתקדם ולהסביר את שמה שקרה ב7 באוקטובר לא היה ביטוי להתקוממות אסלאמיסטית, עממית, לאומית, נגד ישראל והכיבוש, אלא חמאס הוא זרוע טרוריסטית,
או פונקציה, אם אתם רוצים, של אינטרס עולמי, או אינטרס מזרח תיכוני. מנקודת המבט של הערב רב של אנשים שעשו מה שהם עשו בפוגרום, אוקיי? להם בראש יש אידאות על בתולות בשמיים, אוקיי? ועל מצוות לשחרור אל קוץ וכדומה. בסדר? זה ברור. ומנקודת המבט של הקברניטים של חמאס, אוקיי? שיושבים בדוחה ויושבים בלבנון ויושבים בכל מיני מקומות, אוקיי? הרס עזה, והם אומרים את זה מפורשות, אפרופו הרעיון שהזכרתי בניו יורק טיימס, אתמול הוא אומר כמעט המילים האלו, ותקראו אחרי זה. זה טוב מבחינתנו מה שקורה. אנחנו מוכנים לשלם את המחיר הזה של פגיעה ביחסים בין ישראל למדינות ערביות אחרות, על ידי כך שאנחנו מטילים שואה וחורבן על העם שלנו. אז אני פשוט מציע כאן רגע ללכת זה חוליה שלא התחברה לי. מה קטר, בהקשר של המלחמה הכלכלית על משאבים, מה קטר משיגה בסכסוך הפלסטיני-ישראלי? את העצירה של סעודי, של המערכת הנורמליזציה? קטר התנגדה ומתנגדת למדיניות האמריקאית של אינטגרציה. שוב, זה לא כולם באמריקה, יש הבדל, ביידן, אובמה, בלינקן, אנחנו לא נכנסים לזה. אבל המדיניות הכללית, אוקיי, של אינטגרציה של המרחב, אוקיי, זה מדיניות שקטר מתנגדת אליו. המהלך שהיה של נורמליזציה עם סעודיה, בקנה מידה של מה הוא היה מחולל, זה דבר בסדר גודל של מלחמת העצמאות. זה הסכם שלום או נורמליזציה עם אולי המדינה החשובה ביותר באזור. אולי מה נותן לה חיסול? הרי ברור שאנחנו נגיד בצורה של חיסול, חיסול היכולות של חמאס. ואז מה? אז קודם כל, מה היא שילמה ובעד מה? כי לא ברור מה תג המחיר. תג המחיר של חמאס כרגע, אנחנו נמצאים בתוך המלחמה ואיך היא תיגמר, אנחנו לא יודעים ומה יעשו ואיך לא יעשו, וברור שהרחבת הקבינט והצירוף של גנץ ואייזנקוט משנה את הדברים. איך המלחמה תיגמר זה לא ברור. גם אם ימותר, המילים פה הן כן חשובות, שלטון חמאס בתוך עזה, לחמאס כתנועה עולמית, שיש לה סניפים בעשרות מדינות, אוקיי? ויש לה פעילות במזרח ירושלים ובגדה ובלבנון ובאתרים נוספים במזרח התיכון או בבירות באירופה, אוקיי? זה היה שווה את זה. למה זה היה שווה את זה? אנחנו רואים מתוך מה שאנחנו רואים עכשיו, שבשביל לעצור, ושוב, אני אומר, זה רק קצה הקרחון, ואנחנו צריכים לחכות שיהיה עוד אינפורמציה ועוד מידע. אבל בשביל לעצור את מה שאני קורא לו מודרניזציה או אינטגרציה של המרחב, שהיה לה משמעות גם כלפי הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כי כל התהליך הזה היה מתרחש גם במסגרת כזה או אחר של התקדמות עם הפלסטינים, היה שווה לחמאס, להנהגת חמאס, אוקיי? להקריב, ככל הנראה, את שלטון חמאס בתוך עזה. עכשיו תראו, חמאס, גם את זה אתם הולכים ושומעים בחודש האחרון, הוא רעיון שיושב לאנשים בראש. הוא לא רק מספר הקלצ'ניקוב והטילים ארוכי הטווח שהם צברו, כ-15,000 פחות או יותר, 16,000. זה לא, זה רעיון, אוקיי? שהוא מנקודת המבט של האנשים בשטח, לא של האנשים שיושבים בבתי המלון בבירות בעולם, אוקיי? הוא רעיון של שחרור פלסטין כולה, אוקיי? ברור שפגיעה בשלטון חמאס בעזה זה דבר בעל משמעות. אך מנקודת המבט של האנשים שהחליטו על הוצאת הפעולה הזאת לפועל, בידיעה ברורה, אין ספק, שהם לא חשבו שזה ייגמר בכמה טילים שירו על המקום, אלא בכניסה מסיבית אינטנסיבית. חמאס, ברור לכולכם, זה המבצע הגדול ביותר
ארגון טרור הוציא לפועל מאז ומעולם. זה פרויקט שעבדו עליו 1.5 שנה, עם 500 אנשים שהתאמנו לפני זה באיראן, ועם יכולות סייבר והעפה של 150 רחפנים ומה לא. זה לא חוליה של ילדים בני 17 ששלחו אותם עם איזה מטען. זה פרויקט שילמדו אותו עכשיו 100 שנה באסטרטגיה צבאית. הם ידעו, כי הם אנשים רציונליים, מה המחיר שהם ישלמו. אך כמו שיגאל אלון אמר פעם, בפוליטיקה אין נקודות, יש רק פסיקים. אז זה פסיק. השאלה אם הם חשבו שהם יחטפו 5 חיילים, או 100 אנשים, או 200, או אם יטבחו ב100 אנשים או ב2,000, לא נעים להגיד את זה, אבל היא שולית. הרי ברור לך שחמאס לא חשב שהוא יחסל את הישות הציונית, יכבוש את מדינת ישראל. גם אם חיזבאללה ייכנס וכל המיליציות השיעיות והחות'ים ומה, ייכנסו, ישראל תנצח. אולי ימותו עוד 1,000 אנשים, אולי אפילו עוד 5,000 אנשים. אין על ישראל איום קיומי. חמאס ידע את זה, נכון? שהם נכנסו 3,000 אנשים ועשו מה שהם עשו. הם רצו לפגוע בתהליך. הם רצו לפגוע במדיניות. אז בנקודת המבט של המבצעים, הם שהידים, שהם ידעו, רובם ככולם, אני מניח שהם לא יחזרו באותו יום הביתה, ואם יחזרו, אז יש להם 48 עד שבוע או שבועיים לחיות. אז מה המהלך שאומר שהם יצליחו, ומה המהלך שאומר שהם לא יצליחו? וגם בפוליטיקה שלנו, על מה אנחנו צריכים להסתכל, או מה ביבי הולך לעשות? אני חושב שנתניהו, לפני איזה שבועיים כתבתי איזה מאמר בארץ של אנשים הקשה עם המשפט האחרון שכתבתי. המשפט היה, לנתניהו לא אכפת מכמה קיבוצניקים שרופים. שוב, ברור שחמאס לא ידע, אגב, עוד פעם, אפרופו הרעיון מהניו יורק טיימס, הוא אומר את זה שם בצורה מפורשת, לא הערכנו, לא שיערנו שהצבא הישראלי הוא צבא כמו שנתקלנו בו, אוקיי? מי אומר? אחד מאנשי חמאס שמרואיין. הם לא חושבו שנצליח כל כך? כן, מפורשות. אגב, זה דבר שחוזרים עליו אנשי חמאס בחודש האחרון. שזה, השאלה היא עוד פעם, את גלעד שליט, ישראל שחררה תמורת 1,100 מחבלים בערך. אז יש, תלוי איך סופרים, אבל יש כ-5,000, 6,000 אסירים בארץ, חלקם נשים, חלקם ילדים, מעצר מנהלי, ילד שזרק אבן, אז זורקים אותו לשנה בכלא, אתם מכירים את זה. אז אם נעשה את המכפלות, אפשר לכתוב 5 אנשים בשביל להביא את הדבר הזה, נכון? בשביל לשחרר אותם. כי בישראל יש אתוס של מחזירים את כולם הביתה. אנחנו שמחים שיש את האתוס הזה. אבל אפשר לכתוב 5 אנשים ולשחרר את כולם, לא צריך להביא סבתות וילדים בני 2. אז הלך להם טוב. אבל לנתניהו באמת לא אכפת מכמה קיבוצניקים שרופים, אוקיי? מכיוון שהסכנה מבחינתו זה נורמליזציה. נתניהו מושקע, כל השלטון שלו, וזה כבר שיחה אחרת, אבל כל השלטון שלו מושקע בפנים ובחוץ על מדיניות של קיפאון. אפרופו הספר שהמלצתי לכם מקודם, הדמגוג, זאת התזה שעומד בבסיס מה שכתבתי, שהדרך של נתניהו לשמר את שלטונו, אוקיי? היא על ידי החרבת המוסדות הדמוקרטיים ושיסוע ובידול בתוך ישראל, ויצירת מצב של מלחמה מתמדת. מדינת ישראל נמצאת מאז התחלת הדרך, מה-48, ואם אתם רוצים אפילו כבר 20 שנה קודם לכן, במצב שהיא במלחמה מתמדת כל הזמן עם המרחב. היה לזה מופעים שונים לדבר הזה, מדיניות התגמול וטרור וכאלה, ופדאיון וזה, אבל היה אינטרס כל הזמן בתוך ישראל, כמו שיש את האינטרס הזה, כמו שהיה את האינטרס הזה בתקופת ויצמן אמרנו, שהיו הרצל וגם ויצמן, שהיו אויבים למדיניות הזאת של הרצל, ולכן הספר נקרא הרצל במאבקיו מבית ומחוץ. זאת הדבר אפשר גם להגיד על נתניהו, הוא מאבקיו מבית ומחוץ. נתניהו הוא נציג של מדיניות הקיפאון. הוא עשה את הטרלול שהוא עשה בשנה האחרונה, name code קפלן, אוקיי? והמדיניות שהתחוללה במזרח התיכון
בתקופת ממשלת השינוי של בנט ולאחר מכן, היא מדיניות שהיא מסוכנת להמשך שלטונו. אותו וידול שהוא רוצה לשמור עליו. חמאס בסך הכל שחק איתו טנגו, כי תמיד לטנגו צריך שניים. אז אני לא, שלא תביני לא נכון, אני לא חושב שנתניהו ישב בביתו ואמר אנחנו צריכים את בארי לעלות באש. זה לא משנה אם היו הורגים 10 אנשים או 2,000 אנשים. כלומר, לנו זה משנה כי זה משפחות ונפשות, אבל זה אנחנו, היחס שלנו לחברה הוא יחס אחר. ולכן אני לא הרחבנו על כך, קורא לזה פוליטיקה של פשע. כי זה יחס אינסטרומנטלי לחברה בכלל, אבל זה כבר מוביל אותנו לדברים אחרים. אז מה שאני מציע, כדי רגע, כי אנחנו צריכים לסיים, כי יש לכם דברים לעשות, לבחון את השבילים השונים. יש לנו שביל אחד, שזה הסיפור של הוויכוח בעולם על אינטגרציה ומודרניזציה של האזור. אם אנחנו רוצים לרדת מהמילים הללו הגבוהות של מודרניזציה ואינטגרציה וכדומה, שאמרנו שיש להם נציגים בכל המדינות הערביות גם. אז אנחנו מסתכלים בעצם על השילוב של העולם השלישי, של המזרח התיכון, באמצעות מאגרי האנרגיה האדירים שיש לו בתוך המערכת העולמית. אז זה מסלול אחד שאנחנו צריכים, אתם צריכים לקרוא וללמוד ולהבין אותו יותר מכמה דברים שאמרתי לכם, ואפשר מתישהו להיפגש ולהרחיב על כל אחד בנפרד. אז זה מסלול אחד. המסלול השני זה להבין איך הטרור העולמי, או במופע שמעניין אותנו כרגע, החמאס, משמש ככלי בידי הכוחות הפוליטיים שרוצים למנוע את האינטגרציה ואת השילוב הזה. אוקיי? ואז כאן, מה היינו עושים? היינו מדברים איך חמאס הוקם ב-87, מדוע ישראל מימנה וסייעה בהקמת החמאס, ואיך היא עשתה את זה. איך נתניהו, מאז 2009, הלך וחיזק וביצר את מעמדו של הארגון הזה, עד שהגענו ל-7 באוקטובר. אז זה היה עוד מסלול שהיינו הולכים בו. המסלול השלישי שהיינו הולכים בו זה המאבק בתוך ישראל. על הסדרת הסכסוך הישראלי-פלסטיני. והתפקיד של הסכסוך הזה בתוך המזרח התיכון. ברגע שישראל תסדיר את הסכסוך הזה, המזרח התיכון ישתנה לגמרי. הסכסוך הזה משמש, סכסוך בצורתו הקונקרטית הכיבוש, משמש בשביל למנוע את האינטגרציה הזאת. והצלחנו בלחץ אמריקאי, לא ניכנס עכשיו, לעשות את הסכמי אברהם, מדינות קטנות ודי חסרות חשיבות, למרות שזה דבר טוב מאוד שנעשה על אף הכיבוש. אבל ברור שברגע שהכיבוש הזה יוסר, והארץ תחולק לשתי מדינות, ישראל תיכנס מהמזרח התיכון בתוך שלב חדש. אז אם לוקחים את שלושת השבילים הללו, ולא בודקים אותם ככה בנפרד, אלא בודקים אותם ככה, אנחנו נחפש את נקודת המפגש שהביאה אותנו ל7 באוקטובר. ואיך חמאס הוא נציג של פוליטיקה עולמית, מזרח תיכונית, שיש לה עניין להילחם נגד המגמה שהרצל קרא לה תחיית אסיה. זה מה שרציתי להגיד. מה אבל לגבי המדיניות, סליחה, סיימת? בונג? בונג? מה לגבי המדיניות של ארצות הברית, גם ביידן וטראמפ, כי מבחינת כזה תהליך הבחירות שעלה, ארצות הברית היא גורם בתוך המערכת שמבקש לחולל אינטגרציה? אני חושב שיש הבדל בין ביידן ובין בלינקן בעניין הזה. ברור שארצות הברית נמצאת כאן לא כי הם שוב פעם, ביידן פגש את גולדה מאיר והוא הבטיח להבטחות. זה הקטע יפה. אנשים התרגשו מהדבר הזה, קיבלתי כמות טלפונים באותו רגע, אתה שמעת. אנשים נמצאים גם במשבר רגשי ורוחני, כי ההנהגה שלנו מגלה פחות רגישות מסתבר בחודש האחרון למאורעות, אז יש לנו דמות אבא. שוב, תשובה טובה לשאלה הזאת, או קונקרטית מאוד, יהיה לי קשה לתת לך. יהיה לי קשה לתת לך מכיוון שעוד אין מספיק מידע. מה שברור, שהמעורבות המאוד גדולה של ארצות הברית וההגעה של שתי משחטות וצוללת וכל דבר הזה כאן,
נועדה למנוע מהסיטואציה פה להתחמם. אחת הצוללות הללו והמטוסים... זה לא בשביל לחמם? לא. אחת הסיבות למה הצוללת והנושאת מטוסים, הפורד וזה, הגיעו לכאן, זה לא רק כדי לאיים על חיזבאללה, זה גם כדי לאיים על ישראל, אוקיי? שיש בה מקבלי החלטות שהם, השיקולים שלהם מנוגדים לשיקולים של מקבלי החלטות בארצות הברית. ברור שהעניין כאן הוא לא גולדה מאיר ויהודים והרגש, הסנטימנט ללובי היהודי בארצות הברית. יש כאן סוגיה גדולה שעובדת על הפרק, שארצות הברית נמצאת בה כבר, או העולם, מאז שפרצה מלחמת אוקראינה-רוסיה, על הנושא של אנרגיה בעולם. המלחמה ברוסיה ואוקראינה, שאנחנו לגמרי לא נדבר עליה, כי יש לנו מעט מאוד זמן, שינתה את הסדר העולמי, היא יצרה בריתות חדשות. כדי שאנשים יוכלו להניע את האוטו שלהם, או להדליק את המסגן שלהם, או לא לקרוא מקור באירופה, היה צריך לארגן מחדש, ועדיין מארגן את המרחב. מלחמה מזרח תיכונית גדולה, היא דבר שמאיים על היציבות שהתערערה גם ככה בשנתיים האחרונות. אז ההגעה של ארצות הברית לכאן נועדה לשלוט בתוך לנסות לשלוט בתוך האירועים שקורים עכשיו. יש לי עוד שאלה קטנטונת בתוך ההקשר הזה, שבעצם, אוקיי, תהיה מלחמה, תהיה נוראה, אז העניינים, באיזה אופן זה מערער את ההסכם עם סעודיה? כי בעצם, כאילו, אפשר, בתפיסה שלי, אפשר לחתום על ההסכם הזה אחרי המלחמה, במסגרת ההסדר, כאילו לא... גם מבחינתי אפשר היה, אבל מבחינתי גם אפשר היה לא לסגור את הכורים האטומיים גרעיניים. לא, אני אומר כאילו, באיזה אופן האינטרסים, איך זה משנה, איך חמאס מחבל ביכולת לקיים את הקשר הזה בין ישראל לארצות הברית וסעודיה? זו שאלה טובה. אפשר רק לערער על זה, מכיוון שאין לנו איזה מסמך או איזה... יש לנו אנשי חמאס שאומרים שזאת הייתה מטרת המבצע. ערב הסעודיה מודיעה כרגע שמה שישראל עושה בעזה זה ג'נוסייד. זה מה שהיא אומרת, אוקיי? במשך לא מעט שנים, לפי הדיווחים האחרונים של ישראל, על מצבה של עזה, לאורך לא מעט שנים עכשיו, כמיליון או מיליון וחצי, תלוי איך ייגמר המבצע הזה, אולי יותר מתושבי עזה יגורו באוהלים. עזה תהפוך להיות מחנה פליטים אחד גדול. שמעתי הערכות שונות כמה זמן ייקח לבנות את עזה מחדש. זה ייקח לא מעט זמן. ולדבר הזה יהיה השפעה אדירה על פתרון הסכסוך בכלל. אני חוזר עוד פעם למה שיגאל אלון אומר. אין נקודות, אין שום דבר הוא דפיניטיבי. אתם יודעים, כאילו גם הנאציזם לא היה... עשו את הנאציזם והמיתו חורבן על אירופה, בטח על גרמניה, נכון? וכמה שנים אחרי זה גרמניה חזרה להיות, וזה דבר טוב, הכלכלה החזקה ביותר באירופה. ביפן של שנות ה-30 וה-40 שלטה חונטה פונדמנטליסטית לאומנית מאוד מאוד אכזרית. וגם זה לא, שום דבר הוא לא לנצח, וגם אותה הצליחו להביס, עלה הרבה מאוד חיים של יפנים ושל אמריקאים ושל רוסים, והצליחו לכונן שם דמוקרטיה מפותחת די מרשימה, תוך זמן גם קצר. אז למה אני אומר את זה? הכל הוא פסיקי, תמיד זה פסיקים בפוליטיקה. זה לא אומר שזה פגע בהסכם הנורמליזציה ל-100 שנה, 200 שנה או 500 שנה. אולי זה פגע בו ל5 שנים, אולי ל7 שנים. מנקודת המבט של האנשים שמקבלים את ההחלטות, אנחנו חווים את זה, קשה להגיד את זה ולקבל את זה. אנחנו חווים את זה בתוך משבר. אנחנו מתייחסים לזה בתעצומות נפש וקוראים ברל ועדות לדור וקוראים, אני יודע, את רחל ושמעו את מוקי צור, ואנחנו חווים את זה כאירוע מכונן ומערער. בסדר, תחווה את זה ככה, אני איתך. אני מסכים.
מבטיח לך שאסמאעיל הנייה או בנימין נתניהו לא חווים את זה ככה. אוקיי? זה קשור לפער בין תודעת ההמון, אני ואתה, לתודעת השליט, זו סוגיה אחרת. נתניהו לא יושב כרגע ומעיין בכתבי הציונים ועושה פרפרזות על עסקור. מבחינתו מה שכרגע קרה, סייע לו למדיניות שהוא מקדם. יש אצלנו חלופה לבנימין נתניהו ברמת התפיסה שאתה עכשיו מתאר, לא ברמת מנהיגות וכריזמה? יש את הרצל. לא, אלון גם מת. רבין. לא, שבאופן מובהק גם בתפיסה של שימור סכסוך? לא, אני חושב, תראו, לא רוצה כאן, גם כשאני אומר גנץ, אני אגיד, איפה המצלמה? אני אסתכל על המצלמה, גנץ. תראו, יש כאן, ברור שגנץ מייצג השקפה אחרת, שנקרא לה לצורך התמצות השקפה רביניסטית, אוקיי? ועם זאת, גנץ הוא, מבחינת המיומנות הפוליטית שלו ויכולותיו המנהיגותיות, שכאילו, זה לא נאמר בביקורת, אוקיי? יכולותיו הפוליטיות זה המקיאווליזם שלו, אוקיי? שכל אחד צריך כדי שהוא רוצה בפוליטיקה. אז הוא נמצא במקום אחר. יש שיחה שלא ניהלנו אותה כאן, אבל היא קשורה לחברה הישראלית, לשינויים דמוגרפיים בחברה הישראלית, השבט שלנו, שלכם, שנקרא שמאל ציוני, הוא שבט שקרס, אוקיי? יש לזה הסברים שונים, אבל אם אתם מסתכלים על העוגה שנקראת מדינת ישראל, מבחינה דמוגרפית, ואתם מתחילים לפלח אותה, ואומרים, יש כ-900,000 מיליון חרדים, דפוסי ההצבעה שלהם כך וכך, יש 2 מיליון פלסטינים, אזרחי ישראל, דפוסי ההצבעה שלהם כך וכך, יש כ-600,000 מתנחלים שגרים מעבר לקו הירוק, דפוסי ההצבעה שלהם הם כך וכך, ואתם בונים את זה, אז אנחנו מגלים שבכלל המאגר האלקטורלי, כמו שראינו אותו עד עכשיו, הוא מאוד מאוד מצומצם. כלומר, למה חל תהליך ההימנע האדיר בחברה הישראלית? זו שיחה אחרת. אבל הוא השפיע גם על המנהיגים שלנו ועל הפוליטיקאים שלנו. אני בהחלט חושב שאייזנקוט וגנץ מייצגים פוליטיקה אחרת, הרבה פחות צינית, בוא נגיד את זה ככה. לא הבנתי כל כך את ההסבר, אני קצת חוזר למשהו זה, של העניין של הבסיס של ארצות הברית בקטאר, שבעצם מממנת את הטרור ש... זה לא יש, זה היה בא להצביע על המורכבות של... זהו, זה אני אומר, בא לי אם אפשר טיפה להעמיק בזה כדי להבין את זה ביחס לכל מה שדיברנו אחר. לא יהיה לנו זמן, אבל אני יכול לשלוח לך דברים לקרוא על זה. אני רק אומר שהפוליטיקה, האופן שבו אנחנו קוראים ומדווחים על הפוליטיקה, היא צורה מאוד שבלונית ודלה. יש מארגים של אינטרסים, אוקיי? שהם לא סמויים לגמרי מן העין. הפריסה הצבאית של ארצות הברית במזרח התיכון היא לא סוד, אבל היא מצביעה לך על כך שאם תסתכל, קטר לא מוכרת, המדינה הזאת שנקראת קטר הולכת ומוכרת את הגז רק. יש זכיינים, יש חברות. החברות הללו עומדים בראשם אנשים שיושבים בארצות הברית, אוקיי? זה קונגלמרטים, זה חברות בינלאומיות מאוד גדולות, אוקיי? זה קשור לאיזשהו מאבק פנימי גם בתוך ארצות הברית? זה גם... שרוצים להיות עם סעודיה? בהחלט זה גם קשור. אני אומר, אחד השבילים שצריכים להתקדם וללמוד אותו, זה שוק האנרגיה או המאבק על האנרגיה במזרח התיכון בשנים האחרונות. אבל זה רק נגענו בו בנקודות קטנטנות. לצורך הדיון בשולחן שישי, אתה יכול לחדד את הקשר בין העניין הזה של הכלי שאמרת, הכלי של הטרור, ובין האינטרס של מדינה כמו קטר? כאילו איך זה שעולה הטרור או עולה הפילוג משרת את האינטרסים הכלכליים או הקרימינליים בתוך קטר? זה כאילו מין משהו שהבנתי שיש, אבל לא הבנתי בדיוק איך זה, מה המנגנון הזה. כאילו עושים בלגן.
המנגנון הוא כזה, אחרי 45, אפרופו מה שקצת אמרתי מקודם, זה נכון לא רק על קטר, זה נכון בכלל על הסדר העולמי החדש. עד 45, הסדר העולמי, שיש קולוניות וסלים ומדינות שמנצלות מדינות אחרות ומשמרות את הפיגור של מדינות אחרות. אולי הדוגמה הכי מובהקת היא מדינות בריטניה בהודו, אוקיי? והמאבק האדיר של גנדי עד שהביא לשחרור שלה, אוקיי? איך בריטניה הסתכלה על הודו? לא זה התמצא בכך ששלחו מושלים הודים שישלטו פה, בבורמה, לא משנה, בכל מיני, כי בריטניה שלטה בשליש אנושות, אוקיי? וניצלו את משאבי הטבע, אוקיי? ב-45 הדבר הזה הסתיים. נמצא סדר עולמי חדש, שמבוסס על מוסדות בינלאומיים שלא היו קיימים בכלל לפני זה. כלומר, הסדר שאנחנו חיים בו הוא לגמרי חדש בדברי ימי ההיסטוריה של הסיביליזציה האנושית. שיש מערכת עולמית של הסדרת סכסוכים, אוקיי? שיש מערכת כלכלית עולמית שמנוהלת על ידי קרן המטבע והבנק העולמי, שיש ארגון סחר עולמי, כל הדבר הזה נולד לפני שבוע וחצי במונחים של סיביליזציה. עד מה שהיה עד לפני זה, אוקיי? היה פשיזם, היה נאציזם, היה צורות שונות, קולוניאליזם, לערער על הסדר הזה, אוקיי? בכל מדינה בהתאם להיסטוריה הספציפית שלה. לאחר מלחמת העולם השנייה, ועם כינונו של הסדר המוסדי, דמוקרטי, ליברלי החדש, הטכניקה בשביל לשמר את התלות של העולם השלישי בעולם הראשון הייתה הטרור. מכיוון שטרור הוא גורם לאי יציבות קבועה, הוא לא מחובר בצורה ישירה למדינה, אוקיי? הוא לא פשע של המדינה, אבל קל לנו מאוד לעשות, בטח על מה שהיה בעבר, להצביע על הלינקים בין אינטרסים במדינה, אוקיי? לבין קבוצות טרור. כי עוד פעם, השאלה היא כל הזמן, אתם יודעים, אני פעם הייתי מסביר, כשהייתי בתנועה, צריך לעשות קייצת, אוקיי? עשיתי כמה קייצות ופורימונים בחיי. זה טריגר עכשיו לדברים נוראים. עשיתי כמה. צריך לשלם על הדבר הזה, זה עולה כסף. הייתי רכז נוער, זה עולה אפילו, צריכה להזן. איזה נוער הייתה? קראו לזה אז הנוער העובד, היום דרור. צריך כסף, לשלם על הדבר הזה. וזה עולה הרבה כסף להביא את הטבון, חם אימים, 2 בצהריים, והילדים רוצים פיתות, נורא. אבל צריך להביא את הטבון, וצריך את המכונת סוכר, שרבים עליה לאיזה כן זה ילך. וצריך לקנות קרפים וניירות וכל השיט הזה, זה עולה כסף. עכשיו, אותו דבר על טרור. מישהו צריך לשבת במסכות. שלא ייבצר ראש, אני אגב, אתה בעד מאוד. כן. אם חבריי יראו את זה בנוער העובד, אני ממשיך ומעודד את פעולתם. מישהו צריך לשלם על הקייצת הזאת, בסדר? מישהו צריך לשלם על הדבר הזה. מישהו צריך לשלם משכורות, צריך לשלם על ציוד. זה נכון על כל דבר, נכון? זה פשוט מנורא. אני אומר, המכניזם בעשרות שנים האחרונות לשמר את מדיניות הקיפאון, זה הטרור, שהוא לבש צורות שונות. באלבניה הוא לבש את הצורה הזאת, וביפן הוא לבש את הצורה הזאת, בבוסניה הוא לבש את הצורה הזאת, באירלנד הוא לבש את הצורה הזאת, ובמזרח התיכון הוא לבש כמה וכמה צורות. אתם יודעים, תיקח לדוגמה את אייסס, את דאעש. היה עד לפני כמה שנים, זה היה האופנה דאעש, נכון? היינו פותחים חדשות ורואים איך עורפים ראשים ב-4K, נכון? זה היה העניין. כל יום ערפו ראש לעיתונאי או לאיזה מישהו אחר. ודי חיסלו את דאעש. אז דאעש היה תקופה, היה את אל-קאידה תקופה. וחיסלו את אל-קאידה בגדול. אז אני אומר, השמות הם לא משנים, הם חשובים למי שעוסק בהיסטוריה של הדבר הזה, קונקרטי, לנו כרגע זה לא משנה. זה מכניקה של הפעלת כוח פוליטי, אוקיי? אז תקרא לזה בריגדות אדומות, או תקרא לזה ביידר מיינוף, הם היו אדומים ספציפית, נכון? והיפסטרים גרמנים, או תקרא לזה חמאס או חיזבאללה.
על ההבדלים באידיאולוגיה, ביחסי הציבור, בספרים שהם קוראים, במתודות של גיוס הקהל. דאעש גייס אנשים, אתם יודעים, בכל מקום שהוא הגיע אליו, במקום הראשון שהוא הלך אליו, היה בתי הכלא. הם שחררו את האסירים, הם השתלטו על עיר, הלכו לבית הכלא, שחררו את כולם. בדרך כלל אנשים שנמצאים בבית כלא הם אנשים, ככה למדתי, פחות ערכיים. אז היה קל לגייס אותם בשביל לערוף ראשים, ונתת להם קלצ'ניקוב, אז היה קל לגייס אותם בשביל להשתלט על הדברים. בכל מקום יש טכניקה אחרת, אבל בחמאס, אני אומר, וכתב מה שאמרתי בהתחלה, הוא לא ביטוי אותנטי של המאוויים הלאומיים האמיתיים של הפלסטינים המסכנים בעזה. הוא אויב של עזה. וזה המכניזם של קטר, שקם די פשוט, כבר הם ממש מימנו דה פקטו ודי יורה, הם מימנו את חמאס. כל חודש הגיע, מה שקראו לו בארץ, הגיע השליח הקטרי, והעביר כסף לחמאס. הכסף הזה שימש בשביל מה? בשביל להתעצם צבאי. כל מה שחמאס עשה מאז 2007, מאז יולי 2007, שהוא כבש את הרצועה, במקום לבנות צינורות מים ובתי ספר ומתנסים ותנועות נוער, אוקיי? הוא בנה עיר תחתית, שהיא עיר תחתית הגדולה ביותר בעולם, ככל הנראה, לפי מה שאומרים, של 500 קילומטר של מנהרות, עם מאגרי דלק ובטון ואנרגיה, וזה מה שהוא עשה. כלומר, הוא אויב, לפני שהוא אויב שלנו, הוא אויב של הפלסטינים. אז זה המכניקה. אז יש שמות אחרים, יש טריקים כאלה ואחרים, אבל העניין הוא שזה זרוע ביצועית שמממנת אותו. וזה אגב ההבדל, כאן אולי זה יהיה. שמדברים עם אנשים, אני לא יודע אם אתם מדברים עם אנשים בשמאל העולמי, אבל זה ההבדל בין תנועת שחרור לארגון טרור. כי תנועת שחרור ניזונה באמת מהמוטיבציות ומהכלכלה המקומית. כלומר, יכול לחשוב על כמה דוגמאות כאלה היסטוריות, אוקיי? לא אמרנו עד 10, אבל? אז אני אעשה, תנועת שחרור היא עובדת ביחד עם הקהילה המקומית, והיא ניזונה כלכלית וחברתית ותרבותית מהקהילה המקומית, אוקיי? היא לפעמים יכולה להיות טיפה יותר אלימה, טיפה פחות אלימה, אבל בדרך כלל תנועת שחרור מתאפיינות בכך שהן נוקטות בגישה לא אלימה, כי יודעות שהאלימות שתופעל נגד משהו אחר, גורם זר, תחזור על האוכלוסייה שלהם, על הקהילה שלהם. ארגון טרור הוא ההפך הגמור מזה, הוא טפיל שממומן מבחוץ. ולכן כשאנשים בשמאל המטורלל העולמי מתייחסים לחמאס בתור תנועת שחרור, זה מה שצריך להסביר להם. בסדר? שייך לעבוד? סיימנו? אני רוצה להגיד תודה, נראה לי מידת הקשב לאורך זמן מעידה גם על צמא מאוד גדול. כישוריו של המרצה. וגם על היכולת שלך לתת איזושהי מפת דרכים בתוך השאלות האלה. אני רק, מה שאתה גם אמרת, את השלושה שבילים האלה, אני אומר את זה גם בחרום פה על העניין של קודם כל שאנחנו בתוך ציר מאבק, ויכוח על המודרניזציה והאינטגרציה בתוך המרחב הזה. והשאלה של איך הטרור הוא בעצם כלי שרת בידי כוחות של קיפאון. והשלישית, המאבק בתוך הזירה הישראלית והתפקיד של הסכסוך בעצם מדיניות הפנים. מדיניות הפנים, כן. זו מפת שבילים מאוד מאוד משמעותית, ואני חושב שאנחנו צריכים ללכת בה. אז נראה שפה ניפגש, ותודה לך על ה... תודה רבה.